כל מרן או כל ברמה בבית נאמן, צורק בשקט זה א', וגם לסגור תמיד את הדתות בחלונות, פה מי שפותח חלון לסגור לו ישר, תגיד לו שיש שכנים סלש שכנה שמאוד מתלוננת סלש מתלוננים, סליחה מתלוננים סלש מתלוננת, וגם אני וגם ראש השבוע לא ידענו מנוח, טלפונים אחרי טלפונים, מתקשרת אליי, אני מתקשר לראש של הרבה ממתינה ושראש מתקשר אליי הרבה ממתינה, זה ממש מפריע לה, היא לא מצליחה להרדים את הילדים, מסכנה, באמת זה מפריע לה, אנחנו לא רוצים חסרי שיהיה בן אדם לחברו, ומגיד הרגיז אנחנו גם לא רוצים שהשיעור יהיה רדוד בלי רמקול בכלל, אתם יודעים מה זה שיעור בלי רמקול ביומר, זה רבי קפה, בוחרי חלבי, זה קשה מאוד, כן, בסדר העניין, בקיצור, לכן אני מבקש גם החלונות וגם זה תמיד סגור, גם תמיד הדלת, תמיד יהיה סגורה, מי שאומר אותי כאן ומי שמחוץ בלוויין, שאלה שכופנים בפנים, אלה שבלוויין אי אפשר ביחד, גם בלוויין גם כאן, זה למעשה, דבר שני אני רוצה להודיע רבותיי, קודם כל משהו מעט הזה, אני אומר פיצה למי אפוא חביבי, אלה כיסא חביבי, זה משהו מעט, טוב, בקיצור, הדלת סגורה רבותיי, ודבר שלישי, או שני אני כבר לא אוחז, צריכים להודיע פה, עקב השיעור הכבד שהיה שבוע שעבר בענייני פגיעי הטכנולוגיה, וקיבלנו פידבקים רציניים מהקהל, שרב לא יירגע, זה היה תרגיל, אני בחיים לא יירגע בעזרת השם יתברך, כל עוד אני חי, בעזרת השם יתברך, לא אתן לכם מנוח, זה היה תרגיל לצורך קהל, וכולם לא הרב, לא הרב ימשיך הלאה, ובעזרת השם יתברך יש בשורות טובות, כמובן השבוע נשברו הרבה מכשירים, והיום יש שבורה של מכשיר מוגן, כאן במקום בסייעת השמיא. תתפוצץ הוועדה לגמרי והכל יהיה בסדר גמור. ודבר רביעי, איפה המים שלי כשיהיו פה רק קפה ותה, זה דבר רביעי, מים פה נמצאים? לוקח חסדים מכאן דין זמן. ברוך אתה אדוני, דנו מלך העולם שהכל יהיה מדרו. דבר חמישי, עוד לא התחיל השיעור, כבר חמש מסקנות הגענו. דבר חמישי, אני רוצה להתחיל, סייעתא דשמיא. נמצאים פרשת טולדרס, טולדרס, כמה דברים יש פרשת טולדרס, איזה וורטים, איזה עניינים, כמה כיף לקרוא את השתיים מכאן אחד דרגום, הייתי מציע כל אחד ואחד מהקהל הקדוש, אלה שכאן, אני חושב שם הלוויין, כן, הייתי מציע להם לקרוא את השתיים מכאן, כמו שאומר הכל בשולחן ובסימן רשפ"א, לא, רשפ"א, יש לי קוד בעל הפנים, יש לי רמקול אחר בזה שם יותר טוב, רשפ"א, שם בואה שאדם צריך לקרוא את הפרשה, שתיים מכאן אחד דרגום, הגמורה בעשרת ברכות דף חדר מודלף, כן, דף חדר מודלף, כמו אומרת לעולם, יש לי מדף בשדה לציבור, שתיים מכם התרגום, ככה אומרת לגמרי, אפילו התורות ודיבון, שתיים מכם, מה זה לעולם? תרומת הדשן אומר לעולם זה לא חובה, לעולם, בא לך, כן, כן, לא, לא, זה התרומת הדשן, פסקו אותו הרבה מהאחינו הזה, שמי שרוצה רוצה, לא רוצה, לא רוצה, יש כזה שהוא דבר סבבה, ככה אומר, כאילו, אם בא לך תעשה, לא בא לך, תעשה, היחיד שכך פוסק זה התרומת הדשן, אבל רוב גבוה למוסקים שאדם חייב לעולם, זה מילה שאדם חייב, ולכן חייבים לקרוא. אומר הגאון, עדיף לעשות שתיים מקרא, שעשו את זה יום-יום. כל יום קוראים את הפרשה שלו, קוראים את זה פעמיים, בתרגום, ברש"י, יש זמן. כי ברגע שאדם מגיע בערב שבת, בפרט עכשיו בערב שבת בחורף, אין זמן. ולרוצים, צריך להביא את הקניות, וצריך להגיע לזה, ויש עוד דברים גם צריכים ללמוד, ולעשות את כל הלימוד בעל פה, והכל הקצייס, והכל הזה, כאילו זה אין הרבה זמן לכל הזה, לכן, קבץ לך את זה גם הרבי אלישיב, מחילה, גם הרבה רבנים, הרבי אלישיב היה נוהג, בבוקר לפני התפילה משעה 6-6:30, הוא היה נוהג לעשות שתיים מקרא ואחד תרגום לאט לאט, בהבנה, אם מפרשים ככה אתה קונה לעצמך ידיעה, והראש אומר, שאדם יעשה ככה מיד הבוקר עם התפילין, אחרי התפילה, וגם בסעודות אדם יכניס אורחים. כן, מה זה יכניס אורחים? אתה יכול לשבת פת שחרית? תביא אורח, רמב"ן על הפרשה, הנה זה האורח שלך. לא כל אחד יכול להכניס אורחים לבית. עכשיו הגיע לך בצהריים, תראה עכשיו, מאור ושם יש על הפרשה, נעמי למלך על הפרשה. אני, בגלל שראיתי את הדבר הזה מהראש, אני מאוד משתדל שבכל סעודה אני מארח את המארוש בספרים שלו. ככה אני משתדל מאוד, בפרט בשבתות, אני קורא ספרים שלו בראש, בגלל שראיתי את ההצעה הזאת, אז הוא יהיה הוואה שלי על שבת, בדרך כלל ככה אני משתדל לפחות בסעודה רביעית, שיהיה זמן יותר קריאת הלבט ובלי המשפחה, אתה יודע שמשפחה, אתה יכול להביא אורחים, והאורחים, גם הסבר כבר אין לו כוח בחפירות. אז אחרי למעשה, סעודה רביעית שאתה לבד, זה הזמן. מה שלא יהיה רבי ישראל, קיצור, נצל את הפרשיות הללו, יש שם הרבה חומר, הרבה מוסר השכל, הרבה אש, הרבה שטייגל, ואני מתחיל מה השטייגל של הפרשה שלנו, מה האש שיוצאת לנו מהמקראות בסייעתא דשמיא. אז בואו נראה. אז קודם כל, הוורט המפורסם, שאי אפשר לפספס, זה לא מפורסם, היום שמעתי אותו פעם ראשונה, אני חייב להגיד לכם אותו לפני שאני מתחיל את הכל. ויתרוי כנסו הבנים מכיר בוי, היי, מתוי מרים כן המזרע נוחי, ואתן הכי דור שאתה שם טוב. אז רש"י אומר, שיהיה את העוברת, והם מפרקסים, זה רוצה לצאת לעבוד הזו, עשיו, ויינגב, היה עובר בית שם מעבר, היה רוצה להגיע, שם מעבר.
הרבי ישראל, יש פה שאלה, הרבי ישראל, מה זאת אומרת? למה אי שוב? למה אי שוב? היה יוצא בכל עבוד השורי הוא היה יוצא. כל עבוד השורי, כל כוי לא היה יוצא. וינקי אברג בבית שם העבר, מה עם בית נשא לבי אומר, מה עם בית הגדביר, מה עם כל בית הכנסיון? תשיבה הרבי ישראל, ינקי אב יוצא רק לבס מדרש של שם בעבר. לא סתם בס מדרש, רק מקום שיש תירה. גם יבי אומר, וגם קיצור, לא יוצאים סתם בית כנסת. וכן שיעקב יצא לבית הכנסת. כתוב שיעקב יצא לבית שם העבר. עשר, כל מקום שעבוד עושה, הוא יצא. יעקב רק שם העבר. אומר הבר מודר אזרחי, זה מתאים לעבוד. לא יוצאים לסתם בית הכנסת. אין שם תירה, אין מה לעשות שם. איי, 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 רבי ישי. אין שם תירה, כלום. אין, מה זה הסידורים סתם? אמר לי פעם אחד, שבית הכנסת שאין שם תורה, זה בית הכנסת של החמאס. אמרתי מה פשט? אמר לי חמאס ראשי תיבות, חומשים, מחזורים וסידורים. זה מה שיש שם. זה של החמאס, כן, עכשיו זה אבו מאזן. כן, כן, זה חומשים, סידורים, מחזורים. כתוב בספר קו הישר, לא זוכר באיזה דף, הוא אומר שם, כתוב בספר קו הישר, שאדם אסור לו לתרום. אם אדם תורם כסף לבית הכנסת שאין שם תורה, כל הכסף הולך לסדרה אחר, עד כדי כך. אנשים שימו מוזיאון, שימו לי פה תמונה של סבא. איפה? בהיכל! שפת צדיק, כתוב בבית אלוהים ללך ברגש, כן, כתוב שצריך לפחות, כן, אבל לא עד כדי כך, אמרו לפחות מהקדוש ברוך הוא, לא, אבל לא עד כדי כך, גם סבא, זה קשה, זה בקיצור, רבי ישראל, צריכים לדעת, אנשים תורמים ובאים, וזה רוצה לתרום לך, וזה ארון קודש, עם פרוכת, וזה אמרו, אני מוכן לתרום רימונים, וזה אמרו, אני מוכן לתרום אתרוגים, הלו, אז היא כמריך כך, אברך. מסכן אברך, אברכים בוכים בלילה, נשמע קולם, מודיעים להם את המשכורת כל הזמן, חובטים בהם, מכים בהם, סוגרים להם את החלב, כן, כל פעם יש גזירה חדשה לאברכים, או שנסגר שירותים אחד, או שנסגר חלב, או שהפרה כבר נרדמה, כן, האברכים הרי ידוע שהם צריכים ברע וכל אלה. כן, בקיצור, זה בלגן שלם, רבותיי, אתה רוצה באמת לעשות משהו טוב למען המולדת, למען היהדות? תקים תורה, נא לך, הגמרא אומרת בירושלמים, מסכת שקלים, כתוב שם שהלך המשיח בר יוחאי, כן, עברו למוראים שם, עברו שם את שתי תנאים, קחו שם בדרך, ואז הוא אומר לתורה, יצא את הבנס הזה, זה אני בניתי, אתה רואה את זה? זה אני בניתי, אמר, עבדו לה, עזבו להם את השם אליהם ובנו להם מזבחות, אמרו, מה זה מזבח? ג'ונם, בית הכנסת מגיע, מה זה מזבח? מה, בניתי כנסייה מגיע? אמר לו, ידידי יקר, מה זה עכשיו בדיוק? לכן ככה נוגעים בבני ברק, בדרך כלל עושים את הבניין, לא גומרים אותו, כן? בינינו, זה לא קשור לתרומות, כן? כאילו, זה לא קשור, יש כסף, כן? אבל למה שאנחנו נוציא את הכסף הזה? הדברים מראים בחוץ, לא יודעים, שניים מסכנים, אולי עליהם כסף הזה, תראי, מה זה אומר שם בדיוק? אחד ככה שיש לו כסף, אין פה, עליי! אין לכם כסף? אין לנו! כאילו, זה לא שקר, אין לנו בשביל זה, כאילו, אין לנו, אם אתה נותן לנו, כאילו, זה ה... יש כל מיני בהלכה, כן, יש בזה ספק ספקה, ספק שקר, ספק לא שקר, גם אם זה שקר, אולי אנחנו בכלל לא יהודים, כן, אפשר לדעת מה היה שם, זה בסוגיה של המלא טיסה, אפשר לדעת מה היה, אז לכן יש הרבה ספק ספקות, לכן הדבר הזה מסתדר, בקיצור, שאתה מגיע, ולא יודע כסף, ככה עושים, בדרך כלל עושים בחוץ, ככה שלא גמור לגמרי, רבותיי, אבל האמת, להמיתה ככה צריכים ולהשקיע באברכים, להשקיע בישיבות, שבן אדם יהיה לו כמה שיותר, כן, הנה לכם שאני אימא בית כנסת מקדימה בפנים נראה נחמד, יש אווירה טובה ללמוד, ובחוץ זה כזה נורא, לא משנה, אפילו שנים, אני מכיר אצלנו בבני ברק, מכיר את הרצל שאני גר חניכה, של הרב פרנקל, חניכה, יש, אני חושב אולי 20 שנה, מבחוץ זה נראה, בפנים נראה יפה, בחוץ תראה כמו זה, כמו זה המאורה שעשו שם, מה שסגרו להם את המנהרות, ככה היה. פחות לחניך, עכשיו, ברוך השם, הגיע איזה תורם אחד, לא יודע אם זה מחניכה או שתורם וזה, זה הכי יפה, שתורם כאילו חניכה, פתאום תורם שער, תתשבילי. אתה יודע, הראש שבעה קודם בעלי שבעה עושה קריאה. איך אתה מגורלי, איך אתה... זה בסדר, אין מה לעשות, הלכנו לכולם, וזה מה שיצא, זה מה ש... טוב, בקיצור, נמרץ, פרק, רבותיי, זה עניין להשקיע בתורה, כמה שיותר להשקיע בתורה, פחות בהתיישבות יותר בתור... שיחה, המורי ורבי רב חיים רבין, שבתו רפואה של בת בדית, הוא לא היה מסכים, הוא לא היה מסכים לשום גבאי לעיר לאברך. אברך זה מלך, אף גבאי לא מהיר. אף גבאי, היה איזה גבאי אחד, אמר לאברך, היי, מה אתה מדליק את כל האורות? אתם יודעים, בדרך כלל כשאדם מגיע לבית מדרש, אז על פי ההלכה, מכיר אותי מותר להדליק את כל האורות. למה? כי אם מדליק אור אחד, פרט שזה בלילה, זה סגולה להירדם. אז לכן בן אדם יכול באמת להדליק את כל האורות, וגם את כל המזגנים, וזה לא חייב לשמוע את זה. וגם, אני גם מבין את ההלכה הזאת בתור אחד שיש לו בית מדרש. כן, וגם את כל המזגנים, ולמה? יש עניין שיהיה אווירה טובה, אפילו שתי אחד. למה? בהורים כבדו השם. יש עניין לכבד את הבית הכנסת, גם כתב הרב מסיוון,
קופנון ד' רואה בית הכנסת אומר מראה שיש עילה לכבד את השם והוריד יבדו השם שיהיה בנרות ולשים נרות וכולי ככה בית הכנסת יהיה מהיר ויהיה יפה ויהיה נעיר ובהיר וצעיר וחדיר הכל יהיה מציאות למסדר בא, כן, בא איזה גבאי אחד זה לא גבאי, אולי גבאי, היה אחד מהצוות והוא אמר, מה זה? מספיק לי, אחד מי עבר שם, הרב חיים רבי אמרו, למה אני שמע? למה אני שמע? למה אני שמע? אני לא רוצה שתגיע לכאן יותר וואי תלך עבודאי עבודאי אין לו השגות בירת שמיים הוא לא קדוש הוא לא קדוש הוא לא טהור לא, והנה, תמשיך הלאה, הוא היה אצלנו, הוא היה בכל, לא אצלנו. לפני שבוע שבוע שעבר, אמרו סתמי, בקריאתו צולגן, הביא אותו לכל שלו. אז הוא ביקש שאני אבוא, ואני אבוא ויביא גם, כי אני אבוא וגם אביא יבריחים, איפה שאני הולך אחרי שכל העולם מגיע. וקיצר, כן. אחרי כל הענבה, כן. ובקיצר, אבל זה... בקיצור, אז הוא אמר, הבאתי הרב חיים רבי, אמרתי, נשארתי. הרב שמרתי איזה כמה דקות, אמרתי, ליאור, הקול שלך יותר מהרמקול. מה זה ליאור? אמרתי לה, אומר, חבר שלי ליאור מחולו, אני ככה אומר, אני בדיוק חברים מחולו, ככה, אני מבין שלו. מה זה דיבר? מה זה דיבר על המשתה כנזים, רבותיי, בדיוק הזאת. רבותיי, מה אתם נורמלים? שוגעים בראש? הם האשכנזים מסכנים! השכלה! גזרות החמטן! אוי! מה, אנחנו ספרדים טהורים תמימים? למה אתה הולך משוגע? עבדתי לעמוד להסגר עושה מה אתה לא משהו, מסכנים, מה הם עברו, לכן הכל מחמירים, שלא יהיה, שלא יהיה הספרדים לא עברו כלום, ויש להם לעבור, אף אחד לא רוצה להעביר אותם היה בהם אשכנזי, מרוקאי ותימני התווכחו ביניהם מי הכי חשוב? אשכנזי אמר, תראה בתלמוד התורה מה קורה תראה מה קורה, תראה, אני מגיע, הכל בסדר כשאתה מגיע, אומרים לך, תשמע זה לא שלא רוצים אותך להפך, לא רוצים מרוקאי אמר, חבר'ה, זאת רושתיות אני יותר חשוב, למה? תראו שבת, מה קורה אצלי בבית? מה קורה אצלכם בבית? נכנס לבית שלכם, אחי, מכילה עם כבודכם אשכנזים תבריח ריח של תפשילים ריח של גלה הרוטב זה של הרגל אמר לי מישהו שיש עכשיו עשו את זה פרווה זה מפרוטזה עכשיו פרווה, אתה מגיע לאשכנזים לבית, אתה רואה, תחינה, תחינה נוזלית, אתה יודע, תחינה זה, מותר לראות אותה בשבת על השיער ג'ר, כאילו, הפוסקים רדנו, הפוסקים דנים ושתמדתי במריאה. אין מה במריאה, אין מה אפילו, אתה יודע, מים, מים לבנים בלבד, זהו. אתה יכול להגיד, בשביל להגיד אותו עצרת דקות, אמרתי, אפשר גם עם זה, אין בעיה, תחינה של אשכנזים. ואז אתה מגיע, יש להם כל מיני, אתה יודע, יש כל מיני גלידות חמות בתור סלטים, וודלוף, וודלוף, אצלנו המרוקאים! תראה מה קורה! אני אומר לכם, אני נכד של סבתא מרוקאית אני מרוקאי מצד אמי בגלל זה כל האנרגיות מרוקאי מצד אמא כל העצבים העברתי את זה לזה מצד האמא זה סבתא שלי על השולחן הרבותיי מה זה ביש בש ואתה לוקחת אותו את אותו... זה נקרא גם באחת שסוגים, אם יש עוד מזגנים להדליק, אנחנו נשמח, כאילו, רק אם יש בעצור, נראה אנשים פה מתעדים. תוריד אמרה לו, כמו של 16, איפה חסידי גור? יש פה חסידי גור? הם יודעים, 6 בבוקר, 16 מעלות. לא יודע, הוא נכנס, למה חם פה? למה חנוק פה? 16 זה אנשים כפויים, נפלה לי אוזן, למה חנוק פה? או, זה נפלה לי, אולי זה מזכר. או, קצת, מחיים, יאללה, איך זה?
16 מעלות, 6 וחצי בבוקר, למה חם? לא מגעתי בכלל עם גבי. למה? אומר, איך שהגענו לארץ חטפו אותנו. מה זה, הדלת פתוחה, לא רבי סי, השכנים, השכנים, בואו תיכנסו, בואו אחרי זה השכנים באים לתוך הבית, בואו כל השבוע אשתי נתן לי שיחות מוסר מה שווה כל התורה שלך, אנשים בצער, אנשים בזה קיצו שכם בית נהיה לי מהדבר הזה אשתי אומרת לי, דשני, אני מכבדת אותך לא תפסיק טוב, בקיצור נמשיך הלאה כן מה, מסגר על חום? הוא לא עובד. הוא לא עובד שלו, נכון? הוא נפטר בזמן. טוב, נמשיך על המוריי ורבותיי, באווירה הנעימה. אז ככה, ויתרצו בנם קרבה, ותאמר אם כן למה זה אנוכי ותאמר את רוצה שם. נגיד לכם את הבית רבותיי, יש לי פה כמה שאלות שאני אתחיל עם השאלות האלה. שאלה ראשונה, בסדר, מה יש לדרוש את השם? אישה שכואב לה? אתה יודע איך מזכיר את הנשים הצדיקות הספרדיות אתה יודע שיש לה איזה משהו? עזוב, הלך לרופא? לא, הלך לרב לך לרב! כן, סיפרת לכם פרשה שעברת, זה היה לפני כמה פרשיות יבואו תפורסם, כן? מדוע אתה הולכת עליו היום, לא חודש ולא שבת, ואתה אומר שלום וכדוש הם כאן מסיים הספרדים זוכרים את הוורד של אשתו של אבא רלווין? אבא, אשתו של אבא רלווין אומרת, למה הספרדים מסיימים? היא הולכת לרב, לא מסיימים אומרת, אצל הספרדים, ככה מה אשתו של אבא רלווין, אצל הספרדים שברגע שהאישה הולכת לרב, הבעל כבר רגוע, יופי, הרב היא הולכת לרב, הכל בסדר, אין שום בעיה, בטח רק יעשה שיעור, יכתוב לך איזה קמיע, ישים לך איזה בוש בגרביים, אולי איזה סרדין בכובע, יהיה בסדר, הרב יעשה את זה לכולם, הכל יהיה בסדר. לכן הספרדים כאן מסיימים, אשכנזים, מי זה הרב הזה? פה, אני אסיים למה, מה קרה? איפה הוא למד, תגידי לי? הייתי שמה הוא למד, אני רוצה לדעת איפה הוא למד. איפה הוא למד? הוא מתייצב או לא מתייצב? אני רוצה לדעת איפה הרב נמצא. זה וורד של אשתו של רבי רלווין, תשמעו עכשיו וורד של רב גלאזר רלווין. תראה לך מרוקאי, אשתו יוצאת, עזרה. תראה לך מרוקאי, תראה מרוקאי, אשתו יוצאת החוצה, לאן את הולכת? זלפה! אין זה! היא אומרת לו, שלום! כאן מסיימים הספרדים, פה הוא קורא אותה. אבל אשכנזים אומר לה, למה שלום, לאן תולכת יקירתי, פשושה כמוך מודעה קטנה, אשכנזים יותר דילים, ספרדים סיים כאן, כאן במקום זה, אין כאן לעשות את זה, עבור את זה, אבל גלאזר לבין לא לשכוח אותו, שיחה לה. והנה רבי ישי, שאלה ראשונה אני שואל, שאלה ראשונה שנשאלת כאן, ותרצו הבנים בקרבה ותאמר אם כן למה זה אנוכי, דרך דור שלושים, מה קרה, בית מדרש, לך אל הרופא, יש בה חסר טיפת חלב, קיפת חולים, דבר איתי רצה, מה הבעיה? מה הבעיה? כשאילה קופת חולים, כשאילה טיפת חלב, לכי למוקד, לכי לטרם, כשאילה הצולר, למטה מי שגר שני, יריבו ביניהם, ואז רמאי, כן, תסדרים את העניינים? שאלה ראשונה. שי לשני, שי לשני. יעקב מגיע לקבל את הברכות. אומרת רבקה, ואתה, בני, שמע לי, קח לי גדי עזים, שתי גדי עזים. נו, למה היא אמרה לו ואתה שמאלי? כתוב בזוהר, לא זוכר איזה חלק שרבקה זה גלגול של רבה וינקב זה גלגול של האדם הראשון כרב בוער, כרב גרם הבן הבן ישחי, עליו שאולו מבגדד ולמה? היא הייתה ניסוס ניסוס של הווה והוא היה
ניסוס! של קנקנטום, של אדם הראשון. מה היה ניסוס? היום הייתי בלחוב ונים צהר מסור, אתה מסובר גם היה שם. תגיד, זה, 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 מה זה מפני עצמו, זה מזונות. והנה! אז לכן, יעקב היה גלגול של אדם הראשון, והיא, אמא שלו, הייתה גלגול של רבא, הוא פחד, למה? היא אומרת, בואו, קח לי איזה, הוא אומר, לא, לא, אמא, עזבי, הספיק לי פעם אחת, אמרתי, כתוב תפוח, כן, זה לא היה תפוח, כן, גנן את ריזי, אומר, זה היה תפוח, אז הלוכי, זה לא תפוח, שורים, יש לנו גם שבעת המילים, שורים, זה היה מן הדגן, שאלת לו קורא אמא, אמא, עד שלא אומרת, אין לו דעת, עד שלא אוכל מן הדגן. בקיצור, אז אמר לה יעקב, אני כבר מכיר אותך מגלגול שעבר עם כל העצות שלה, תעשה זה, תעשה זה, עד היום אני סובל! וואלה, לא, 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 זה שהיית בעלי. אישה ובעלה, אישה רוצה למחוק את בעלה מזה העולם. אבל ואתה בני, שמע לי, בגלל שעזב אתה בן שלי, עכשיו לא יכול לשמוע לי. שהיית בעלי, אני מוחקת אותך. אבל שאתה אבד, זה בפורט חזק, יש לו מייגר. למה יש? אבל עכשיו אתה אבד, תשמע. אומר, אם אין שום בעיה, I listen to you. אמר לו, כי אתה עזיב טוב. אמר לה, אמא, להגיד לך את האמת. לא נעים לי להגיד לך, ראיתי את עשה במקווה. יש לו גדקס ג'ינג'י מלא קשרים. בן אדם שעיר להזזל, אמא. קשרים, קשרים. בן אדם שעיר כתום. אני ראיתי אמא, שבן אדם מנסה לפרק בחזה, איזה קשר שהסתבך לו אמא. הזמינו גנן, הגנן משפע, אגיד לך את האמת, אני לא בנוי לזה, אני עסק קטן, אני אין לי מפעל. איזה חלק בקניונים, דברים כאלה, אלה שבאים לדי עם המלגזות. גסב סעיר, ג'ינג'י. תגיד, אני חלק. אולי משה נביא, אולי משה נביא והייתי בעיניו כמתעתיה? אמרה לו, הכל בסדר עליי. עליי כי על התרה בני, כבבת עליי כלל וברכה. יש בורד נפלא, תכיר את הרב רוטנבוים, חזר חזר משהו חדש עכשיו נכנס, מה אתה חדש? הרבה זמן. משהו מיוחד, הבן של הרבי מקריית גת, מקריצ'נף. מה הוא אומר, באותו בגלל שזה הוא מביא שם משהו על דרך החסידות, הוא אומר שהרבה אנשים פוחדים ללמוד תורה, לא, כי הוא אומר, שמע, זה לא תורה לשמה. ואף על פי שהגמור אומרת לפסוחים דפנון, עמוד א' וגמור גם עשרת סנהדרין, תקוף ח', הוא אומר שלא למה אדם ילמד תורה שלא לשמה, שאף על פי שישב תוך שלא לשמה ולשמה. ולמרות שמורנו הרב טסלר אומר שחייב שגם יהיה בתוכה לא לשמה לשמה, זה הפשט שמתויך, שחייב שיהיה מתויך, שבתויך, שבתויך לא לשמה, חייב שגם ישמע, כי אם לא... אבל כתוב בגמרא לא לשמע, הרבה אנשים פוחדים מזה, למה? כי כתוב בגמרא רבנו זלמן שאדם שהוא לומד תורה, שתורה לומד תורה לא לשמע, נוח לו שהוא לא בא לעולם, כי זה מפחיד. אז מה קורה פה עכשיו? היא אומרת לו, אל תפחד. ואתה בני שמע לי, קח מטעים אשר האם, למען תבחיי נפשך, מה הכוונה? קח מטעמים, מטעים זה התורה הקדושה אומר הזוהר, ויביא לו מטעמים, מה זה מטעמים? תורה, קדוש ברוך הוא שמח בתורה הקדושה, איך כתוב בבית יוסף בסימן? קוצה נקראת ביום הדעה לגבי דילך עציסה שם מתבילה עכשיו הקטע שהבית יוסף המגיד אמר לבית יוסף שהבית יוסף יש שתי תירוצים לגבי הציבור הנדובללת אמר לו המגיד אף על פי ששתי תירוצים באמת יפים תירוץ השינוי אמיתי אבל טוב שכתבת הראשון למה? כי בורלם מוקד מהפלפולה בורלם חדי בפלפולה דאורייתא אפילו שהתירוץ השינוי אמיתי אל תמחוק את הראשון בבית יוסף כי הקודש בריחו חדי בפלפולה דידך שמח בפלפולים זה נקרא אומר הזוהר, זה נקרא מטעמים, תראה זה נקרא מטעמים עכשיו כשמביאים לבורא למטעמים, תשמע הוא פוחד למה? כי זה למען דברכי נפשך זה לא לשם שמיים אמרה לו, עליי כן לדך אל תפחד, תביא, תביא תורה תביא, ולמה? כי ברגע שבן אדם לומד שלא לשמע מתוך שהוא לשמע בא לשמע קיצור זה על דרך אכסידס שעדיין ימד תורה אפילו שלא לשמע ומתוך שהוא לשמע יגיע לשמע אבל מוריי ורבותיי בא יעקב לוקח את האמר לי, אמא שלא יגיד לך את האמת, אני לא שעיר. אבל דעת פרד, הנה הסודר. דש לארון ימני, שורה שמאלי, 14 בגדים מלמטה. קח את הבגד של עשיו, בגדוח עמודות. שחמד אותו מנמרוד. ונמרוד מי הביא אותו? באדם הראשון. באדם הראשון הביא אותו? הקדוש ברוך הוא הביא לו את זה, מעולו של לוויתן. ולכן היא שמה את זה על יעקב, איך יעקב ילבש בגד של השער, הגמור אומרת שאסור לתלמיד חכם לבוש בגדים של עם הארץ, תמי מדרס, הגמור ברכי גם מפורסמת חומר בקודש, שאסור לתלמיד חכם לבוש בגד של עם הארץ, איך ינקב לבש את הבגד של איסוף? תשובה היא, זה לא מקבל טומאה, אורו של לוויתן, אורו דגים, המשנה אומרת שלא מקבל טומאה, זה הכל מובן, לא נותן שום בעיה. אבל רבותיי, אגיד לכם את האמת, בסדר, סדר מדעיה של הטומאה, הכל סודר. שלסב זה גם מרוסיה, שם ליד הקנה משל דושנבה בא עם המיס הזה, בא לי בסערות והנה מוריי ורבותיי מגיע, כנראה שזה מדרש שאני לא יודע שאתה רוצה להגיד לי שאתה רוצה מרומז לי אחרי זה תגיד להם את זה בקיצור
קיבלתי מסירת הכיתה. ובקיצור, אני מנסה לזכר למסך עזרה ומדרשים. והנה, ממשיך הלאה. רבותיי, בסדר, שמתי מעיל. נו, מה? ו? אז הוא בא לאבא שלו. מי זה? זה איסוף. בוסן, חסן, נחסן, בוסן, בברוכה. אם פה יש גדדי גדעים, ממה. ככה, ואני מקבל ברכה, תגיד? אתה צריך להיות עשיו. מה אתה עכשיו בעלי השם כל של אחרי ההפגנה שאתה צרות? זה דבר שלך. אתה עושה לך עכשיו שתי הזכרות של בוחרים. ללמוד את הטונים של עשיו. המונה כולה להזיז את הלשון בפנים לתוך העומק של האף. זו אמנות. לך שמה. אני פעם הייתי בסגירה של בוחרים. תוך זה קוד נביק רבי שמעון ממעלה. וואו וואו, אתה מדבר רבי שמעון כמו איזה אבוללה. זכן רבי שמעון, קוד נביק ממעלה. מה קרה לך? תרגע, תרגע לך ג'קוב, תרגע. והנה מעשה נבון סודיות מובטחת. והנה מה אתה דבר אבא שרק אבא, כן, אני אסף לכור את זה אסף, כן, אני אסף בדין הרביות או אילויות, מה אתה מדבר איתה שם להיות עושה בפולוביץ'? אתה תבוא אסף, יוס, it's me, יש בעיה אבא? אם יש בעיה תבר תבר לרואה. זה סתם, זה שיבש. היי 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 היי, רבי יצחק טוב. מה אתה עושה קול של עשיו? אתה עושה קול של עשיו? זה שאלה שנייה. מה שאלה של אישית שואל, מדוע זה מיד עלו בני? כי יקרא השם אלוקיך לפניי. יעקב משקר, יפקד איתך שתי גדיים. אני פה לקחת שתי גדיים מתוך בית שלי. עליי אני רוצה לעבוד, זה יפה. נחו ביאנקר, לא טוב, לא משקר. היה פה עכשיו שתיים ולעד הבאים. רבותיי, לצאת לך מקדמה קצרה. יש עוד שאלות, מתי אנחנו נגיע להם? לא רוצה לבלבל יותר מדי בשאלות. אספר לכם סיפור, מסתובב סיפרתי את המעבר, אבל זה קשור מאוד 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 לעבור את זה, מאוד אח, כמה זה קשור. שניתי בדורוק, בגיל 16, במדרגות של סבוי, ושם החלטתי שאני רוצה להתקרב ליהדות. אבל מה? אני הייתי משחק כדורגל בצפרים חולון, מכבי תל אביב, נבחרת ישראל. באמת לא צוחק, אתה צוחק, אתה תראו עכשיו שאני אקריא בו כדור. אמא שלי אמרה לי, על גופתי המתה. בדקה את הבזזות, אל שלא מה היא עשתה. הבן שלי לא יחזור בתשובה. לא, לא היה ולא, אין דבר כזה, חס וחלילה, כזאת גזירה איומה ונוראה, עשתה כנס. לרפואת הבן שהשתמש להרוש. עד היום אמא שלי תמיד אומרת, הם תלתקים לו בדלת? תרומה היא אומרת, אני תרמתי ילד לשס. היא חושבת רק שס, היא לא יודעת שכל היום המטרה צריך לי. והיא כהנה. אני מחזדך, קיצור רבי ישראל. מה, אני לא רוצה לריב עם השלי, שתי סיבות, א' היא מרוקאית, לא כדאי, ב' א' זה מאוד חמור, ג' למה לריב? לא יכול לתת, תמיד הייתי ארמומי כזה, בסדר את העניין, הכל בסדר. הייתי אומר לחברים שלי, שחילונים עדיין, שיבואו כאילו לקרוא לי, וכאילו הולכים עכשיו לשחק כדורגל, כדורסל, מסיבה פה, מסיבה שם, ואני הייתי מורח לשיעור תורה.
קיצור זה היה עובד יפה. יום אחד היה מחסור בחברים. רק חבר אחד היה, גם בוחרי, זכר לטוב. ארנייב קרא לו בשם, שם פרט הזה ארנייב. פשוט הסבא שלו הגדול היה ארנב. ארנייב. ידבט שבטים של ארבע גגר, ארנייב, גריאב. אתם יודעים איזה שפן בוחרי, זה נמר תימני, כן? טוב, בקיצור, ארנייב הזה חזר בתשובה, גידל זקן, ואתם יודעים שבוחרים גידל זקן, כבר בגיל 6 אתה לא מזהה אותו. הוא היה בגיל 19, היה קצת גדול בני וכמה שנים. רבותיי, גדל לו הזקן, ספירת עומר, פעם אני זוכר לא זיהיתי אותו. אתה צריך קוד, גודל לו פה ליד העיניים. לא כל הבוחרים ככה, כן? גם לא כל הבוחרים, אבל לא כל הבוחרים. רבותיי, אמרת את שני השני, רצינו לעשות את זה תרגיל, אמרת מה תרגיל, אמרת תשמע, אתה צריך לצאת לי מהבית, אבל יש בעיה, אבל זה זקן, תבין שהוא גם חזר בתשובה. אמרתי לה, תבוא בלי כיפה. הוא אומר, כן, אבל אל תשכח את המטאטא. אמרתי לו, אנחנו נסדר את זה איכשהו. אמרתי לו, אתה תגיד שאתה פריק. אתה יודע, זה פריק? היפי, ויפי, איתי. תגיד שזה סטייל כזה, סגנון, שוחרר, פזור, פרי. זה מודה שקוראים למודה הזאת קסקס. הנה, נכנס לבית, דפק בדלת, אבל יש כאן רגע, שש בערב זה היה בערך, אמא שלי מסתכלת בדלת, אומרת, למה שיש שמוליק? לא יודע, אין שם מלא שיער. בעיני, זה היה כזה אפורה, באחיר את המדרגות, וכך עם הנגל, אוקיי, כבר. פיס וידית. והנה, שימו לב טוב, והנה, נכנס לפני, אמרתי לי, זהר, בלי כיפה. אסור לך עכשיו להגיד שהוא דתי. אז הוא נכנס, אמא שלו, אה, לא זיהיתי אותך. אמר לה, כן, הרבה אומרים לי ככה שלא מזהים אותי. באמת לא, תגידי, מה זה הזקן? אמר לה, לא, זו מודה חדשה, אם עוד לא שמעתי לה, מה זה עשו לי בשביל מולדות? אומר, כן, בסדר, אם אמרת לו רק שהיא גם ליאור לא יגיד לי לשאול כסת הגידה ומכנסה לדתי, הוא אומר, כן, שיהיה בריא, תחרפן לבן שלך, זה חזר לי בתשובה כמו זה, לא נורמלי. שיהיה את האחי, בסדר, הכל בסדר, בגלל זה אנחנו הולכים עכשיו למסיבה, איתו, זה גם כותה יפה. רבותיי, הוא בא לצאת, לאמא שיש בבית כל מיני קנה נחושת כאלה, כל מיני מרוקאים אוהבים את זה, כל מיני דברים יפים כאלה מנחושת. עכשיו, הבעיה היא שאם נחושת אחת נוגעת בשנייה, נהיה רעש פה, הזקן שלו נתפס ברד הקנגנים. והיה רעש, כי הוא נגע בשני, טאו. ועכשיו אתה רואה במראה של הנחושת, רק שם אותו, זה היה בקורת, זה היה בקורת, אתה רואה פתאום הכל נהיה... דשא זורע מזריע, זה רק איך. בקיצור, הוא נכלל, עכשיו, בעל תשובה הרי, אתם יודעים מה זה בעל תשובה בדרשות. הם שומעים שגזל חוזרים בגלגול וזה, הוא נכנס ללחץ, הוא שכח שהוא בשליחות. הוא שכח שהוא בשליחות. ואז הוא אומר לי, אמא שלי, יפה, מכילה, אה? מכילה, אני אומר, סתום, תתוכו, מה זה מכילה? יפה, מכילה, יפה, את יודעת, כי כתוב בספרים שהם חוזרים בגלגול ביחד, יפה, סתום, דבר! אתה גם אמר לה לבוא לבית שהוא, אה, מכילה, אומר, לא צחקתי על ליאור, קלה, צחקתי על ליאור, איך, איך הריקוי, אומר, יפה, אמרתי, אתה עשית את הפדיחה, סע, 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 מה קורה פה? כמו אותו אחד ההוא, ארנייב, גם ינקב כאלה? ביי, עם זה, אמא, אתה בשליחות? מה אתה מדבר לי כמו אברה? הכל כולי הכל? ואין רבי תהיה סתם, הכל כולי ינקב. ביי, דיבר איתו עכשיו בסבורי, בלימוד. שאלת אותו באשקוף, מה קורה? ואם זה יפה שבניתר הולך עם אופניים חשמליות או לא? חשינה לקצר אולי. יש בזה אולי איזה חיוב לשם. למה? לא יודע, לא צריך שיהיה סיבה, סתם. כי למה שיהיה מותר? למה שיהיה מותר אם אפשר לאסור, למה שיהיה מותר? למה? הרי אתה שומעת, אתה היית אחד מהגדל עם הולך עם אופניים? זהו.
אבל אתה שמעת פעם אחת להגדיל לי לדבר כאלה שטויות? גם לא. לא עשו. שאלת הרב אלישיב. שהאופניים עוזרות מאוד, לא ביטול דרך, לא ביטול תורה. תמיד הרגיסה, זה לא באשקופר, הרב אלישיב יחזיר תשובה. אני לא יודע מה זה אשקופר, אני יודע מה זה ביטול תורה. אבל רב חיים קניאבסקי אמר את זה צריכים להגיד. שאחד החברים אצלנו בכולל שלך לא מותר להגיע, אם שייך להגיע עם אופניים לכולל, הרב חיים אמר לו, זה כמו לנסוע על חמור. אבל זה פשוט עכשיו, זה לא מתאים. אי קדמת נה להרגיסה, כמו שפעם היה חמור, עכשיו זה חמור אופניים. אי קדם נה להרגיסה, אחד חמור, אתה לא מבין שאומר לך חמור? תלכו לזה הצד, תלכו לזה האמס. אבל מה שלא יהיה, מה יעקב אבינו מגיע מוריי ורבותיי לאבא שהוא יקבל ברכה? עם חליפה של עשיו וקול של אבריך בן תרא אחרי סדר ג' לתשבו את המהלך נעשה הקדמה קצרה למהלך יש דיבור של רב מוישה מקוברים שאני חושב שרשה להיכנס רבי סביב של הסגור את הדלת משום גזירת השכנים שפה בקושי שומעים, איך שומעים שם בבניין? פה בקושי שומעים. זה כזה צורם מהאוזן, פה שם בסוף. השכנים אומרים לא נרדמים בלילה. יש מצב? יש מצב? איזה עד של המסך? פה לא שומעים לא עד ולא קול, שבקושי. משהו קשה לשמוע על זה. השכנים פה? שומעים מה אתה שומעים לך שם? אתה גר פה באזור זה לא אתה התקשרת, כן? בואי שתבדוק אם באמת זה כזה צורם שיודע אם אפשר להגביע או לא לא, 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 בסדר, הביאו את זה אליי, הכל בסדר כן, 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 לא, אני גם לא מבין את זה כן אני יודע, כל אחד האזרחים גר פה למול, אבל נרדו, אפשר לסגור שם רבי סיים, אפשר לסגור, כאילו לקשר לספר שיש אחד האזרחים שגר פה ונתלונן עליו. שומעים, לא שומעים. יש בעלון שלי כתבתי, אחרי שמחות תורה, שכן התלוננו מה זה הרעש, מה זה הבלגן, מה זה הלכלור, אתה יודע, זה מה זה מפעל, מאות כל יום, אלפים. מאות אלפים. אפילו 50 מגיעים קיצור אחרי סיבת תורה למחרת היה כמו היום עצמאות אחרי חגיגות בכיכר העיר בסדר, אז המנקה היה צריך לבוא לנקות לקראת שבת והיה לי טלפונים קיבלתי והגבי עם טלפונים איזה בלגן במקווה אחד כתב את זה בלום, במקווה אחד דיבר איתי מה זה לא ככה, זה חילול השם, מי אמר שזה שווה את כל זה פאפאפי, פאפאפם פתאום בא איזה פרסי חמתוק כבוד אליו גילה זה תענוג אני מפרק סוכה שמהקול שלך מתענק וסכך פרסים, בתוך המים, דרך אגב, כן, בתוך המים לפני החטא של אדם הראשון תענוג, אם אתה תענוג, מושלה, בה, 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 איזה סוכה הייתה, כל הכבוד ורק עלה ורק עלה, כאילו, ביטי, זה יתכוח יש פרסים, סגור והנה רבותיי, אני רוצה להמשיך הלאה אני רוצה להגיד לכם הרבה שמקוברים ואני רוצה שתכניס לי את זה טוב בראש הרבה שמקוברים, טוב הרב שייקה זה משהו להתעין חייבים לשמוע את זה כותב הרבה שמקוברים שאם אדם, הוא היה ידוע הרבה שמקוברים בוא נתחיל מהקדמה קצרה, מי היה הרבה שמקוברים? ביבלוגרפיה קצת הוא היה מזכה את הרבים והיו בין לבית מדרש שלו גם החסידים הגדולים הטובים וגם החבר'ה הפצועים הוא היה מפיח תקווה של אורה ותורה ושמירה ומגירה כולם הם קיים אליו ואירה, לא אירה זה כאילו מפריד אני מסתדר עם החרוזים בקיצור רבי ישראל כולם באים הוא היה מקרב את כולם, אין יש בעולם כלל בקיצור כל בסדר. אני פעם הייתי באיזה בית מדרש של ברסלב בהפסקת צהריים ביום כיפור. פתאום שם מישהו מתקלח.
עמדתי לגביים ושאמר במקלחות ושהוא מתחלח, יום כיפור. אמר לי, עזוב, רבנו אומר, כולנו פצועים, פצועים מותר, חולה מותר, אין בעיה. הגביים שפרס, רבנו אומר, כולנו פצועים, אין בעיה. אי פעם ראיתי חסיד, לפני הנץ תוקף צ'ונט, 4:00 AM. זה תפילה בנץ עם צ'ונט, אבל איזה צ'ונט, הוא משהו רציני, 1:60 AM, העולם הבא. והוא תוקף 4:00 AM, רבותיי, עם ישיבה, אתה יודע, של 12:00 PM, ויושב ככה על השון, בלי ידע, בדרך כלל שאדם אוכל בגניבה, הוא מתבייש, אתה יודע, וגם חוקרים את אנשים בין כאילו לסיום הזכת. אני עזיב במשרד, אין לי מפתח. יש לי ידיד, אין מפתח. רק על הגביי יש בזה, שווים מאוד במדרגים על הגביי, ובאים כאלה ישר. ויש כאלה כאלה, ושם פותחים. שבוע אכלתי, הביאו לי קרקר גדול. לא יודע, לא הסתדר לי עם הביסים, קראתי בדיוק איזה משהו, הסתדר לי. פעם זה יש לי, כשאתה לא משתלט על הקרקר? כן, למעלה. פתאום אחר כך, הרב, תגיד לי רגע. מהצבע עד העולם. עכשיו, הריקד המתוק הזה, הוא רואה אני מתמודד. הוא רואה שאני מתמודד. אתה רואה כן בן אדם מתמודד. הוא לא על הזב, זה לא נושב, זה איזו שאלה קשה. אומר להם, יש לי שתי דירות, אחת ברחוב, ואז הייתי בדירה שלך שיהיה. לא מצליח לסדר בי עם הדירה הקטנה, אבל לא. אמרו שם וקוברים מה קורה לכולם. כולם מגיעים לבית מדרש שלו. יומי מוראי ורבותיי, כולם מגיעים לבית מדרש, יום אחד הוא שינה והתחיל לתקוף. ואיזה התקפות רביבי, פאפאם, פאפאם, גיהנום, יואו! עכשיו זה כל החבר'ה פצועים. כל החבר'ה פצועים. לא שומעים. דוח תהיה. מה סיבה לכם הרבי היה נחום, תתמוד השבע ברכות אתמול. מה שהוא אמר, כאבי בטן רבותיי, זה לא מדויק, זה יותר מכאבי בטן. שמשפור יציל. שורה נאור סימן ג' הוא רץ לשם ברח לו וצחק, צחק, לא יודע מה קרה, לא, באמת לא משהו רציני, צחק, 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 חדר, מסכן! רבותיי, אז בצחוק בנחת? אבל אתמול שם בצחק, תדעי, שאני לא סתם צחק, אני רוצה להביא מסרים, היה עזרת נשים שם, ומישהו אמר לי, הוא דרש פה הרבה פעות. אז סיבבתי שהמשל יהיה על תסרוקת, והנמשל יהיה. מכמורת. ואז אני חולק לי שאומר, הרב, עשיתי בן זרזר. לא הבנתי, כאילו, מה, פה יש לא מסודר? סיימתי, בא אלי למעלית, אומר, כבוד הרב, התכוונתי שאשתי על הכיסוי ראש. למה הוא לא דיברת על הכיסוי ראש? אני מפצה לא יודעת ככה, מה זה הדבר? אני לא ספר, מה? זה נקרא לי, לא יודעת. בסדר? אני פעם סיימתי איזו הרצאה, קבל טלפון, הרב גלזר, פיקוח נפש ממש. מה קרה? יש פה זוג שמתחתן, לחתן יש אייפון, לכלה יש פאה. הפעלתי את הצ'קלקה באוטו. וואו, באתי לשמה. You against you, שרפו לך את הפנים! אתה תדע. אז זה לא עובד ככה. אתה לא יכול לבוא לשם, אי אפשר. זה גם שבע ברכות, יש כאן אוכל. שגנזים לך, אבל אפשר לקרוא לזה אוכל. עד כמה שאפשר. בכל אופן, זה עדיין לא פסולת. לא יודע אם זה אוכל, אבל זה לא פסולת. אומר לי הרב גלזר, רבי זה השכנה מתקשרת, אי אפשר לסגור את החלונות, מצטער שאני מפריע לכם באמת בבית ההאזנה. תענה לה, תראה אם שומעים. תראי גם, דבר את הבנועם, תביא שתייה אחת דבר את הבנועם. הנה! אני מגיע, עכשיו אני לא יכול להתחיל לשאול פיצוצים. אז אני מתחיל, בוא נעשה את הרגיל, רמושה, דברים כמו הרב זמיר. אז אני מתחיל. אני מראה משהו מעט משהו. אז עושים את הרגיל, אז 10 דקות להסחה. כשאין האינטרנט, יורד פה. אז אני מתחיל, רבותיי, בעדינות, בלעקות.
משל, איזה בדיחה קטנה, בודק את הקהל. לקח לי רבע שעה הקדמה. הוא חשב ששכחתי את המשימה. הוא הלך מאחורי החתן, עושה לי. התמחה לאות, כאילו. כאילו מה, אתה שכחת את המפה? הבאתי אותך סמבו, ספר לי בו משלים. אחרי זה אמרתי, שמע, מכיר את אחד העבודה. אתה בא לעבוד עשר העבודה? מכיר. לפני שנולדת אני הייתי משחק כדורגל. ממשיך. קיצור רבותיי, אני ממשיך הלאה. ממשיך הלאה. רבוי שמקוברים, שהכוח. יום אחד גיהנום, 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 לא מתאים לו בכלל רבותיי, זה בכלל לא היה הנוסחה שלו, הוא היה מדבר תמיד טוב. הוא תמיד, הוא אמר שאם אפילו קורה, שבן אדם יש לו איזה מריבה עם אשתו, מכירים את זה הנישואים, ופתאום שיש מריבה עם אשתו, פתאום יש קבול סאבס. לא זה מה פקסט. נא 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 אז באת לנסיעת מריבן, איך אני מתפלל? מי שומע אותי בכלל? כמה שדיברתי, כמה שדיברתי, חינה, היא בשלה, תיתתה, נקטה, וככה דיברתי, אין לי מכילה, ואין לי תשובה, בטח קודש ברוך הוא מועז בתפילה שלי, ולא רוצה אותי, ומי אני, ומה אני, איפה אני, אני חושב על זה, ואחר כך שוכח, ככה זה בחיים. זה דיסק של הקמרלה. אני רבותיי. יש פה דרשה ליהודי חן ויש ליהודי חן חן ומתחלפן והנה רבותיי, שימו לב אז הוא אמר רבו שבקוברים שמי שחושב ככה שרבתי עם אשתי שרבתי עם אשתי תודה רבה שהבעל מאחר, וישלום את עצמנת, מה זה לא מאחר לי? השכן אומרת, תחשיבי חיובי, אולי נדרס, אולי נדרס. מה, מי אין משהו מאחר? אולי הוא נדרס, תחשיבי חיובי. רבי סבא, אני ממשיך הלאה. אחרי שגררנו שזה לא משתלה. אומר רב מוישה מקוברין, אם יהודי חושב ככה, שמי אני ומה אני, ובטח הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותי אחרי מה שעשיתי, אומר רב מוישה מקוברין, זה מראה שלא דרכה רגלו במפתן החסידות. הוא לא יודע מה זה חסידות בכלל, רבותיי. ואתם יודעים כמה אנשים נפלו מזה? מי אני, לא אוהבים אותי, בטח זה, ככה, אני גרה, אני מנה, לא, יאללה, לגמרי. לא משחקים, שומרים את הכלים. אומר רב מוישה מקוברין, מי שיקרא רושם, הוא בכלל לא יודע מה זה השם. בכלל לא יודע מה זה חסידס. לא דרכה, לא, מפתן החסידות. לא דרכה, שם זה רב מוישה מקוברין, פתאום, טעה, פיתוסים, טק, טק, מה קרה? לא הבינו, רבותיי, נכנסו ללחץ. ואז יש שם, אתה יודע, כל דרשה, יש את החבר'ה החזקים ויש את החבר'ה יותר פחות חזקים. אז יש כאלה שנהנים, יש פיצוצים. יש כאלה נהנים, פרד עם אשתו בקהל, והרב תוקף. שפתיים אישה כבוד הרב, משית פיצוצים נכוחים. רב, אין עליך. ואם יש לו את החבר טוב, שם, אתמול הייתי באלעד. דיברתי, רבותיי, אנשים זקנים, כאלה מכשירים, פתאום קם איזה תימני אחד, איזה אברך. מה אתה לא רואה? אתה חד נבלה? שמע מה רוב אומר לך, אתה חד נבלה? אתה מוסר חי, מה שנקרא. עכשיו, אברך מסתכל עליו, לא יודע מה רוצה ממני, אני גם לא יודע מה רוצה ממך. תבדוק בכיס, לא יודע מה, תבדוק מה קורה. אסור לעשות כזה, מפחיד, מה זה ככה, ככה, אחרי אנשים, וזה ילבין את פניו. הנה מוריי ורבותיי, אז יש כאלה שומעים דרשה? אחד דבר מצוין, ואני מסתכל לאור. מגיע לך. חיכיתי לזה כבר. הוא אומר, ולא לא, שוב בנים שסובבים חוץ מאחר. כשאתה שומע דרשה, תעזוב בתשובה, חוץ מאחר, תעזוב את האחר. תעזוב בתשובה, אתה! מה אתה מוכיח אנשים? תעזוב בתשובה, אתה! חוץ מאחר! תפסיק, תעזוב את הבן אדם האחר. רבי ישראל, רבו שאתם מקוברים להפחיד את החבר'ה, מה זה מפחיד אותם? פתאום אומר להם, רבי ישראל, אל תקחו את זה ברצינות. צחקתי איתכם. פעם שאת, צחקתי איתכם שזה ככה, זה הרבה יותר מפחיד. אבל אומר להם, אני רק יכול להגיד לכם דבר אחד. ש...
שמי שיש לו אמונה, יש פה הרבה, יש פה איזה יסוד, שמי שיש לו אמונה, דווקא בקטע הטוב יש פה, שמי שיש לו אמונה, שמי שיש לו אמונה, ידי סגור עכשיו, כך עושה לו, שמי שיש לו אמונה, אמונה, אמונה מיגר, שמי שיש לו אמונה, מלאכי חבלה יבעטו לו בפנים ויזרקו אותו לגן עדן, אין לו מה לעשות בגיהנום. וואו! I can't believe! זה יומר! מלאכי חבלה, מה? סמי לכבודו בעצמו? אם אתה רואה ימינה שם, תצא שתי מגיעים, כאשר מימינה אתה רואה שם חרדים, זה עדיין לא גן עדן, זה החרדים שעליהם מוגן, זה על הגבול, שורפים אותם שם, שורפים אותם על הגבול, שורפים על הגבול. כשנתחיל לדבר זה מתחיל להתחמם מפה איזו, יש לי שערות של יהודה. תסתכלו באלון השבוע, לא רוצה להרוס לכם, לא רוצה לספר לכם את הסיפור של באלון, תסתכלו באלון. בקיצור, ראש ושיבי עם מכשיר מוגן. בקיצור, אז אתה רואה, אתה לוקח שממינה איפה מוגנים? כך שמאלה, יש שם שלט פאות יפה. כך שמאלה. יש שם למעלה, זה טבעי שיפוצצו אותך. כי הפרסמת הדתה זה טבעי שיחמיאו לך. אז יש למעלה טבעי שיפוצצו אותך. יש שם שלוש תמונות של שלוש שפורות בסמינר. אחת מחייכת, בלי שיניים. אחת מחייכת בלי אוזניים. ואחת מחייכת בלי ידיים. מה הנמשל? לא יודע. כך שמה, טיפה שמאלה, זה החבר'ה שיש להם מחלוקות עם השכנים. תיזהר, יש שם צפיפות, כי כולם שם. איך כתוב? הלילה זה כולנו מסובין. מה זה מסובין? סובין כתוב בשכונות בסימן של כ"א, שזה דבר שהוא נפרד. סובין, זה לא מתחבר. נפרד, אין מגבל בסובין מדאורייתא. זה נפרד. הלילה הזה, בדור האחרון, בגלות האחרונה, אתם יודעים למה יש גלות? כולנו מוסדים, כולנו מופרדים. הלילה הזה, כולנו מסובין, בגלל זה הגאולה לא מגיעה. איך אומר הרבי מגור, ולא אחד בלבד. זה שלא היינו אחד, זה בלבד עמד עלינו לחלוטנו. תודה לכם, אתם כל הזמן עושים, תודה לכם, לא צחוק. לא צחוק, יהיה דרשן גדול לדור, זה לא משנה, זה עוזר לו. אפילו אם דרשן גדול לדור. תקנה הבאה, מקום חיים. שאלה עוד עבוד. רבי ישראל ממשיך הלאה. ממשיך הלאה למרות החום הכבד ששורר במדינתנו. והנה, אה, בוא. אה, תמלא להסתנן. כלים שלובים. שרב לא הסתנן, יש לי הופעה בקיסריה. והנה, לא, אל תראה, שאני חם מזיע, זה לא טוב, לא בריא, אני אומר לך, יש לי פעות. והנה, שימו לב, אמר להם, רבו שלי קוברין, זורקים את הבן אדם מגיהנום, בועטים אותו. לך שמאלה, שם איפה, שהמחלוקות הגיענו למחלוקות, כן, תעשה שמאלה. אתה לוקח ישר, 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 ואז אתה רואה שומר. שומר ישאל אותך, תגיד לי, מי אתה ואיך קוראים לך? תגיד לו, לא יודע כלום. יש לי מלא עבירות, הכעסתי הרבה את הקודש ברוך הוא, אבל אני אוהב את הקודש ברוך הוא ומאמין בו ולא עוזב אותו לרגע. אומר, אתה תראה שהשומר יישרף לבד. לא צריך לשכנע אותו, הוא נשרף, רק למי שאתה מאמין בקודש ברוך הוא נשרף! ואז אתה בא לגן עדן, נאי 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 נא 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 נא, ואז תראה את כל הדוסים, נא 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 נא, והנה הוא כותב את זה. הוא היה בגן עדן את כולם עם שם חביבי, ואז הוא ריחד שמע, הוא יש סניף של קופיקס,
יש פה חלק מהרבנים אומרים שאסור לי כאן זה בגנר. ממולו, יש חנות של טעם של פעם. יש גם דגים מפעם, ים סוף. אין לזה משהו תאריך מסוים, אבל עיקר הידוע זה פשיטות והפימות. יש לה פה רצון ליד. קיצור הפסח הגיע לגן עדן. הגיע בן אדם לגן עדן. הגיע לגן עדן, למה? אמונה. אני רוצה להגיד לכם את האמת שאני קראתי את זה בהתחלה, לפני שחשבתי בעומק העיון, חשבתי לעצמי, אתה יודע, זה ניחום אבלים כאן, כי כולנו פצועים הרי. בינינו, מי אני, הגיע לשם למעלה, חביבי. גם שבן אדם חושב שהוא מכיר את עצמו באמת, ריבונו של עולם, אם נדבר גלויות, בוא נדבר פנים לפנים, פעמים אבוי לי. אמרנו ביום קיבר, ואם אתה דן אותי כמפעלה, אל אליי לי, אל אליי, אוי אלי, היה אליי, ווילי ווילי. אמת, אמת. אנשים הכי גדולים בחרו בזה. אני פעם ראיתי את הרבותי בוחר רבותיי, עד עכשיו יש לי סבן מולד. סבן מולד בלי שכר חורד. יש סבן מולד עם שכר חורד, יש בלי שכר... סבן מולד! עובדי רבותיי, ברור בך. חשבנו, בגדנו, ביטלנו תורדך ימים וללא... אתה עובדי מוכר, אתה עובדי, זה מוכר ביטול תורה. מה קורה פה? אדם עלה לסולם, נפל כמעט בית, באיזה בית יוסף. אני חביבי ברחוב אבו יוסף קונה ביטה. איזה פחד. זה בוכה. מי שקרוב יותר מבין יותר. מי שקרוב יותר מבין יותר. וישי. שלא יצחוק. זה לא צחוק. איזה פחד. אתם יודעים, רב חיים קניבסקי אמר, שבוע שמעתי. פחיים קניאבסקי שאלו אותו ודרב, אם עכשיו תפרוץ עם רחמה, בני ברק יבלו טילים או לא? אמר פחיים, אין יותר את ההבטחה של החזון, יש לי גמרה. למה? למה? מה הייתה ההבטחה? יש בזה הרבה מחלוקות. יש אומרים, יש סיפור מפורסם שפעם, אני אעשה לך את זה מהר, סיפור מפורסם שפעם אחת באו לרב חיים, אמרו לו, זה היה שהסדה מחוסר, אחרי זה נפרץ. אז ידוע שהוא רצה את המרכז, אמרו לרב חיים ודרב, אנחנו גרים בצפון ובדרום, אמר להם, שערו בבני ברק, לא יפול שום טיל, יש הבטחה של החזון, שיש שום טיל. ככה אמר להם. באו לרב שח, אמר לרב שח, מה פתאום, ניסו לדרום ולצפון, אמרו לו גבודרב, רב חיים אמר ככה, אמר, אי אפשר להגיד כזה דבר, אי אפשר להבטיח, חזור לרב חיים, אמרו לו גבודרב, הרב שח עולה כאלה בגדול, בלי סחסר, כן, אבל הוא חבל על הזמן, אני לא רואה אותך. אמר להם, הכל בסדר, הרב שח יודע שהחזוני שבטיח שלא יהיה פוליטית בגלל שהרב שח נמצא בבני ברק, אבל הרב שח יודע את זה, לכן לא רוצה לסמוך על עצמו, אבל אני אמר לכם שהרב שח נמצא, שום טיל לא ייפול. אז למה גם במלחמות האחרונות רב חיים ככה אמר כי הרב גלזר בקריית אונו זה גם בסדר, זה עוד עניין. שואלת רב חיים, האם גם קריית אונו זה בני ברק או לא? אז אמר כל מי שמשלם לעיר צריך לשלם איזה נפקא מיני מי שלא משלם במקווה וזה, זה בסדר. אולי אמרו לזה, אמרו לו טיל, אתה יודע, טיל של המדינה, אין כזה מהמדינה, זה גם טיל של המדינה. טילון. דרך אגב, כשחזרתי עם הרצאה שוב בן זה ככה טילון. לא היה מגנום. זה באמת, אתה מה דרך לא היה מגנום. טילון וכאן גם טוב, בדיעבד. אלא מה זה אח? זה יכול לדבר בציבור על המסעיני כזה. הוא מוריד את הרמה בסוף שאתה מכשיר מוגן. זה אומר. אני נקום, כן? כן. יש חינוך, רוצה להגיד שנקמה זה דווקא בדברים של ממון. אז משאר דברים כביכול מותר לה, אבל יש בזה מה שבאדם לחברו, אבל אני כבר אפגוש את חברו. בלי נקום, חס וחלילה. חס וחלילה. והנה רבותיי, אני חוסר. אז הרב שח ורב חיים. זה הסבר אחד, הסבר שני למה טיל לא נופלים בבני ברק, הטיל עובר בפנים, אומר וואי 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 בונה, היה פה כבר מלא טילים, הכל שחור, הכל פחם, אז הוא ממשיך הלאה. יש אמרים שהוא שמע שיש כאן קהילה של בוכרים, הוא פוחד על הזנב, בוכרים היה אומר, תראו, בוא לפה, לא אחת יעבור לך טלף. ואם זה נשק גרעיני, מה זה גרעינים זה? תביא אוכל טוב, מה זה? ויש אומרים
שהטיל הרי בא ממדינות ערב, ואם הוא יפול באיזה סמינר שמשתכנס, תשמע. עכשיו, בואו נחדים אתכם, אתה יודע, אחמד, אתה יודע, אבל... זה משהו בסגנון, אתה יודע. אתה לומד והכל, אתה לומד קוראן טוב, אבל הסגנון של המשפחה, זה הכפייה, זה לא היה בוולוז'ין. מתוק, איזה מתיקות. שימו לב רבותיי, מה הפשט האמיתי, מה באמת הפשט האמיתי, עכשיו זה הפשט האמיתי. חזון איש אמר שבבני ברק יש שמירה של דפי גמרא. הוא אומר, יש חומת ברזל, לא צריך כיפת ברזל, יש חומת ברזל של דפי גמרא. הוא אומר, וגם אם טיל יגיע, הוא לא ייכנס, יש פה דפי גמרא שומרים. אמר הפריים גניאבסקי, שבוע שעבר, הדפי גמרא נגמרו מזמן. האייפונים של החרדים בבני ברק שרפו את כל הדפי גמרא. מה דעתכם על זה? מי גבר להישאר עם מוגן? מי גבר? מי גבר להישאר עם מוגן? רבותיי, אז כל אחד יודע את נגיע נפשו. אז אני חושב שהרבושים מקוברים שככה אומר כזה דבר, אמונה, הוא בא ללחם את החבר'ה, אתה יודע, זה כמו שבנה אמרו, תשמע, בוא נעוד 80 שנה, אולי יקב לי אגב. אבל את פחד, למה? את פחד? יש פה ספק ספקה, ספק תחיה, ספק לא תחיה. גם תחיה ממה שלך גם. יש פה תגליות כל שבוע. אבל הזמן, יש פה, יבי אומר יש, אבל תראו כל המירים כמו שעדים 12 וחצי בלילה. אין כזה ציבור, וגם אין כזה רב, אמרתי לכם גם בערב. בוא נפשיב. אבי סייבר עכשיו. מרגישים מולגד. שאתה מתבונן בעיון, בממרי הזויז. הקולט שלא הבנת כלום. אחרי יום שלם של עיון. זה כתוב פה, זה מה שכתוב בעצם. אבי סייבר, שלומדים בעיון את הרבושים וגוברים, נזכר בעל שם טוב, בעל שם טוב, אמר, שהוא לא פוחד מהגיהנום. פשוט יש לו רק שאלה אחת. ויגיע לגיהנום, וישאל, ריבונו של עולם, גיהנום, זה רצון השם? כן, אם זה רצון השם, אני קופץ. איפה הכי חם? כולם דבלו כזה עם הגשמק. הגיע את זה בעל שווה אחד, רק מדבש, מה זה? ענק, חצי מקווה שלו. שם את הרגל בחם. אומר, מה זה סאונה פה? היינו בקטע של הסאונה. איפה מקווה, אחי? מה זה סאונה? עכשיו לא נעים לחבר'ה שדובלים לפני גילום. מה זה סאונה? איפה מקווה? רבותיי, אני נכנס למים הקרים וזה קר. מה הולך פה? איזה מפונקים פה, חבר'ה? אתה קר כמו כלבים ככה בבירה. תגיד את זה שסיד רגליים. ואתה תקוע מאחוריו, עד שהוא מחליט להיכנס, יש כאלה, עולה מדרגה. זה מזכיר את הצעה הדמנית. אתם יודעים איך הגיע הצעה הדמנית? הדמנית בא להוציא כסף בכספומט. שימו לב רבותיי, יש רדיו שבזי, רדיו שבזי של תימנים, לא שמעתי אותו, אבל מישהו אצלם אמר, שמע, כדאי לכם להביא את ההרצאות של הגלאזר, אז אמרו, טוב, תראי קצת עיניים, אבל המלצות, אז כתוב המלצה שהוא מאוד מאוד אוהב תימני, שימו לב, רבי ישראל חוזר, מה הולך כאן? שבו טוב רבי ישראל, מה זה אמונה? אין לנו חלק, רמב"ן עשה פרשת בו, רמב"ן מפורסם בתורת משה, עד שנאמין שכל מעשינו ומקרינו ניסים הם ואין בהם טבע ומנהג העולם כלל, נשתוק אינטייבה, אין כלום
שאדם יודע שהכל לטובה והוא חי את זה בעולם הזה, אז כל מה שעובר עליו לא מזיז לו, כמו שאומר הנפש החיים, שאין פגע רע לאדם שמאמין ואומר אין עוד בלבדוי, לא ינזק מפגיע העולם. המסבירים את הפשט הרב חיים וולוז'ין לא הבטיחו לו שלא יהיה פגיע העולם, יהיה, הוא לא ינזק, כי אדם שחי באמון יהיה, שום דבר לא מזיז אותו, גם קיר לא מזיז אותו. ולגמרי גיהנום, אם הגעתי לגיהנום, זה לטובתי. בן אדם 120 שנה תחן את הראש שלו שמה שלטובה זה הכי טוב, זה לא מזיז לו. אומרים לו, מלכים, תשמע, אין לך מה לעשות כאן, גיהנום זה עונש, אתה לא מרגיש עונש, מרגיש טוב, סע מכאן, סע, תעזור לגמרי. עוד דבר, זה בן הסדורי. בזמן שהוא לא מן היועים ולא מן הליל. ואיזה, חפץ חיים בא מגיע לזה יהודי, אמר לו, כבוד הרב, מה, לסגור את הדלת שם עם שם אחרי השכנים, לסגור את הדלתות, וזה רבי ישראל שלנו בלגן על שיעור. כל פעם קריאה פי הגבלה, שזה קר. רבי ישראל, הגיע אחד לנו לכפר, אמרנו רבנו, אכל לי הפרנסה, סוס שלי מת, מת סוס, מה אני מאחדים, מה אני עושה? אמרנו חפץ חיים, למה אתה בוכה? אמרו לו, אל תשאל, מה זה למה אני בוכה? סוס שלי נפטר, אכל לי הפרנסה, אמר לך חפץ חיים, אם אתה באמת מאמין שהסוס זה הפרנסה שלך, באמת אתה צריך לבכות הרבה. אם אתה באמת מאמין שזו הפרנסה, אתה צריך לבכות הרבה. אשתי תהיה בריאה, השם ישמור אותה. ישנה בזמן, כן? היא למדה בסמינר את כל מה שאתם רוצים, הנהלת חשבונות, כלכלה, מה שאתם רוצים חוץ מלבשל. אחרי זה גם למדה לבשל, בהתחלה סבלנו שנה ראשונה, חביתות בועות בעץ, מלא שמן. לומדים, הכלה שנה ראשונה קורה אצל הבוחרים, מלמדים מגיל 3, זה גיל חינוך, מדין פיקוח נפש, אם תתחתן וזה, הוא רב אותה, מה זה? מה זה? בואי פה, מה זה? לא אוכל את זה? זה מקל אוזניים לו, ותגיד, כסף משנה. רבותיי, יש לי אשתי, קרובת משפחה, לא משנה, אחות. לא משנה גם אפילו גרה בחולון. בעלת ימני דרך אגב. זה בכלל לא משנה. לא חשוב פה, לא משנה. היא בסמינר לא לומדה. סתם, זה בעלת. ואשתי תמיד נתת את המוסר, מה יצא ממך? מה תעבדי? רוצה בעל אברך? קיצור רבותיי, היא באמת אין לה שום תואר ושום כלום, אבל היא יודעת להקליט מהר. היא עובדת היום באיזה משרה רצינית ביותר, היא מכניסה לבית קרוב ל-14 לשקל. ואשתי, יש צודה לי ברוך השם עובד, והיא נחה. למה ילדים, בלגן, אני איתה בתחלה, עבדה בתחלה, בזה שלה, זה נגמר, ילדים, זה לא שייך, הוא לא משתלם. וישראל, ויתרו יצצו הבנים בקיר בוי, סליחה, ויגדלו נערים. הוא יסב איש יודע ציד איש שדה, ראה ריח בני כריח השדה אשר ברכו השם. יהיה לו ריח של תפוחים, אומר רשי. זה התפוחים של הגליל של סיידר העליון. כל תפוח בצורת מפוח. לא קשור בכלל לבלון נפוח. ואל תזכיר לי את אשכנזים את הדג מלוח. מעדיף לאכול גיר מהלוח. ואל תשאל איזה אוויר ואיזה ריח יש ברוח. איך הבונים טקסטים? כשמסתכלים על אישוף, כאילו אתה משגיר אישוף, יש כאלה בכוונה, הוא ספרדי אומר אישוף, כאילו הוא רוצה להיות כאילו משגיח כזקן, כאילו משגיר אישוף, אסב, תגיד אסב, אישוף. זה כמו המשגיר של פעם, מעתיקי השבוע, כאילו שני בעבור. המנוע נדלה, כמה נוע חביב ואורון. כפיים למנוע, רבותיי, כפיים. יש לי כבר מתחרים, אתה יודע, פה יש לי.
מי שי איסוף יושב יוצא חביב אל הסוד קם בבוקר עם שיר חדש בלב להיט החדש הלהיט החדש כמו פרפר עשיו ונרגיס כמו מרבר זה מכתב בליהו הענוס מסתובב בחוצות העיר אתה יודע, סתם התחתן בגיל 40, אבל שמע, כיוון שאבא לקח אישה, אני גם אקח אישה. איזה מצחיק רשיק אומר. רשיק כאילו אומר לו, יסייר לך חתיכת מכוער. יסייר לך, זה! כל אישה שהייתה עוברת, אמר לבעלה, סע, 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 אחי, סע, פנה פה את השטח. אמר לי, הבן שלה, הוא אומר, היית, צדיק, היית. זה היה מזמן, עוד בבן ג'וליון. חוטף נשים יד בעליהם, ואיזה משוגע זה היה. זה הפחד פחדים פתאום התחתן כיוון שאבא נסע אישה איזה מתוק איזה חניך אתה יודע, סב הזה היה רשע מרושע אבל היה גבר חוזר הביתה שלוש נשים ארבע קרנפים איך הוא נמר בשן לוקח מביא צעיד להביא מי מביא צעיד אחי? סבא מביא צעיד לא סתם רבותיי ויעקב אמר לי תנו רבנן אוי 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 אז בואי אסב סיימת עם הקפה מי יכול לקחת את הכוס? שקורא אברכים הצדיקים האלה, אתה שומע לך בבוקר בשיר לבוקר מתי זמן קריס במגן אברהם? יהיה לי אפשרות לצחצח שיניים לפני כן? אם לא, לא נורא אברכים הצדיקים האלה תגיד לי, עבר שעתיים לפני שבס? כי צריך לצאת למכולת בשורה של הרבונים לא לצאת מהעיר ולחור לא יודע אם פה זה התחום המכולת היא מעבר לכביש ידעו לך משהו בזה? אולי הכביש זה עיר? אולי נהיר? אולי זה עיר? לא אתה יכול ללכת ינקב היה צדיק רבותיי ואתה יודע, פתאום בדוד שדור לכם בדוד מהבית של לבן רואה את הסבא אומר, זה גבר, זה מי שלנו זה עובד, עבודה, אוכל, עבודה צדיק היה צדיק נסבר הצדיק לא בית מלון כולו אוכל בית אכל בית, אוכל בית אם צריך צדיק כמה אכל כמה אכל חיים שלמים של אכילה עד יום אותו צינות בידם אני אומר אינפוז אוכל והדוקטור לויטמין, מה שיטמין? שים פה אחות שים לאכול רבי ישראל, אסר, תשמע גבר ויעקב צדיק, לא עובד, לא עושה ספורט מתמטיקה לא, אנגלית, אשר לאברך, תגיד לי You can help me, please? Hello, make him out? You see, I want someone to come here. You can help
me please? ג'פקי, איזה שפה זה? ספרת לכם הרב פריש? הרב פריש, הבן של אחותך מדבש. הוא יצא בשבת שעברה, אך הוא נהנה פה חביבי, הוא נהנה. אז הם עושים בלשבת אצלם, מערכים בעלי תשובה. בעלי תשובה רציניים כבר, חבר'ה לא חילונים גמורים, אלא בעלי תשובה רציניים. אז אשתו מערכת האנשים, הוא מערכת האנשים. אז אחת ה... הוא מאוד מורבב, מאוד מורבב, הוא יודע, מבין, וזה, גם בעברית יותר קל לו. אבל אשתו ממש, יידיש, יידיש. נשים הצדיקות של פעם, היא מורדת עופות, וזה משהו חבל הזמן. מורדים רק שחיטה פרטית שלהם, והיא מורדת הנוצות, הוא קיצור פשוט יוחד. גם הטעם של אוף בעצם, קיצור, הכל נחמד. רבותיי, שבוע טוב. אז הגיע בעל תשובה עם אשתו, אז אשתו ישבה עם הרבנית. אז היא אמרה, בוא נתן חיים פה, מה זה צפיפות, איזה באסה. בעלה תשובה, לימור כזו, עם בובו ככה. בוא נרבנית, מה זה צפו פה, איזה באסה. הרבנית לא יודע מה זה באסה, היא באה לרף לבוא שפריש. היא אמרה, בוא שם, כמעי, כמעי. ווסיס באסה. באסה דוסיס אוקובס נפש. סרפיס, זה היה הכל, לא אנגלית, לא מתמטיקה. כן, נכון, שהיא תבדי חופים דווחיית, כן. בדרך כלל, אתה מגיע, אתה מדבר, לא חבר רשות יש להם, מה אתה עושה ותגיע לו, איפה, תפצר סוגיה. ליסה, שאל אברך היום, היסטוריה. תגידי, באיזה גיל שר השניר, באיזה תקופה זה היה? מה זה, מה זה עושה לרבה שלי? הייתה סבתא שלו עכשיו שר השניר, ששמחנו, סבילה רגע, שמחנו, זה לא. שקיים לכם עד להמשיך היה, דרך אגב. ואני מהם. מי זאת? מי זאת? מזכיר לי, היה פעם את אחד. זה היה פעם את אחד, אמרו לו, שמע, אתה מגיע עכשיו לישיבה ספרדית, תיזהר, הם מעיינים בפשט. תיזהר, הם יאכלו אותך. אין סבורר, ראשי וחזק, וזהו, והשיבו שיש לו סברות יפות, אמרו, תיזהר, יש להם מעיינים בפשט, תיזהר. קיצור, בא רבותיי, התחיל בסוף שיוך, מוסר, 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 בא התחיל. יש פה גמורה, יש פה רמב"ם וזה, ויש פה איזה חקיר של רב חיים. פתאום מישהו הצביע. רגע, אורי לי, בשביל מה אמרת איך קירה? בשביל מה? הם זונים את המלך קירה. בשביל מה אמרת איך קירה? בשביל מה? אז הוא אומר, כן, כן, מה השאלה? הוא אומר, בחילה, מי זה רב חיים? אז הוא אומר, רב חיים קניאבסקי, אמרנו, מה פתאום, רב חיים רבי? מה אתה? רב חיים יבין? בטוגים. זהו, מתי? תגיד לי שאתה מדבר את זה, היום הגעתי לנחום מצלבים לצורה מזוז. דרשתי אחרי ראש תנועת יחד. נכנסתי לשם, אמרתי לשם זה, ואז מישהו אמר לי, לא, לא, אתה צריך לדבר, רבותיי. פעם ראשונה שהרגשתי שאני מתחיל לשקול מילים. למה, פה אתה טועה את ההודעה? מה אילה? היית אובר גדול. אובר גדול. רבותיי, מה זה התפלאתי? אני אמרתי לעצמי כלל, אם אתה לא מי שאתה, זה לא אתה. קרים תבוא. אם אני אני בגלל שאתה אתה, אז אני לא אני ואתה לא אתה. אם אני אני בגלל שאני אני, אז אתה אתה בגלל שאתה אתה. יש כזה דור של הרבי מקוצק. זה באמת חזק. אם אני אני בגלל שאני אני, אם אני אני בגלל שאתה אתה, אז אני לא אני ואתה לא אתה. אם אני בסדר לקוט אותך, אז לא אני אני ולא אתה אתה. אבל אם אני אני בגלל שאני אני, אז אתה אתה ואני אני. לא יודע מי שבין בחוץ מה אני. יש שאומרים גם לא אני. אני גם אחד בישיבה, אתם אני. גלזר, אתה הבנת בכלל מה אתה אומר? עזוב, אתה הבנת מה אתה אומר? מה אתה שיגר אותי? אתה לא הבנת מה אתה אומר, למה אני זה לא לא מה שאתה לא הבנת? זה גאון, הוא קלט שלא הבנתי את זה. רב עוזרי קראו לו. כיסא לחמים, כן, אני עכשיו אני מגיע, אני פה זה עושה בגלל השלב. קיצר, רבי ישראל, אמרתי, אני אדרוש עכשיו, אני רגיל לדרוש. פעם, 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 וזה, בדרך כלל, זה הספרדים, אתה יודע, שמעתי את הדרשות קודם, אתה יודע, כל משפט שם היה מסודר.
ברשות מרן ראש היי ישיבה ואף על פי שיחונק באמצעו לא ישגיח מזה כלל כדי בלבד פלחות זה פוקנה כמה שיחה מפיק יש מפיק כמה יש כמה רוני יש כמה בן אדם בן אדם אחרי הכל, אבל יש לי שפה לשמה. שתדל. עמדיי, אני רוצה להגיד לכם, רב מזוז נהנה. סיפרתי את הסיפור עם האומה, סיפרתי לכם במעבר, עם הבעל תשובה הזה, הברסלר, שהגיע פעם ליצקוביץ'. תוכלו את הסיפור? לא, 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 לא רוצה לספר לכם. לא רוצה לספר לכם, היה ברסלר אחד. סיפרת לכם. בקיצור, היה אחד חזר בתשובה, שאלה של פרסלר זה סיפור סיפרת היום לרב מזוז הרב מזוז רבי ישראל איבד שליטה מה? כן, משיבה עוד בדיקות, יש לו אור על פנים אש ואין לרבי ישראל, שימו לב טוב הגיע, דיברתי את להבות לבותת השם, טק טק אמרתי להם את להבות של הרבה הורדת ודאי והגיע ולא יראה אלוהים שאם אדם יגיע מהצפילה, לא יראה אלוקים, אין דינים היה שם הרב מדר, אומר לה הרב עידן איזה בור זה רבו, כמו אחת אתה לא אלוקים איתו הרבה זה אקדיש, מלא פידבקים בקשתי שאני ספרדי היה חסר לי ספרנו, משקפה לי חבל עצמם מעשה בברסלב אחד שהריע לישיבה של ברסלב הוא שמה בישיבה הוא הגיע והוא היה מכיר רק תפילות של ברסלב ברסלב מתפעלים בנגינות, אתם יודעים, ברסלב זה הכל ניגונים ברסלב זה הכל, איך הגמור אומר בראשונה כפחת עמוד א' זה התפלל ונענה, זה התפלל ונענה גם זה התפלל ונענה, זה עכשיו בגמור ושם, ככה לא תתפלל שום פנים איזו רבי ישראל, כל התפילות מה זה, אני זוכר פעם אחת הייתי בירושלים, קבע לי ישן, אז קמתי בנץ ארבע אפשרות בוקר, רב שלום מורש, מכן בחוץ שחזת וישיו וסר עוד יש שם ישן ואף אחד מוקד ומראית אנשים אין היוך? אין היוך? אין היוך? אני אבל לא מסביר ביסאי, אש, תפילה התחילה ב-4, הסתיימה ב-10 וחצי, 10 וחצי לא נגמר. אני מזמירות, לא נגמר תיקון הכללי, לא נגמר, אם עד שם, אם עד שם, אם עד שם עכשיו. לא נגמר. ניגונים! מסתובבים, וזרה חיה וקיימה, זרה חיה וקיימה. עכשיו תבין מאיפה כל הילדים בירושלים? אנחנו עוזרים על זה 70 פעם, כל אחד בן פחת יוסף, 18 ילד. וכולם נתן אנחנו, אתם יודעים את זה. זרוק יבן 100 שערים, פגעת על מישהו זה נחמן, מי שלא זה נתן. בסדר רבי ישראל, ברסלב זה יש, זו הבעל תשובה, הוא הכיר רק ברסלב, הוא היה בטוח שרק ככה מתפעלים. ויום אחד הציעו לו שידוך, משפחת קפולובסקי התחית. מברס. איך זה נהיה קפולובסקי, זה טעמי חיסכון? הוא שאל איפה הפגישה, אמרו לו בבני ברק, אומר איפה הוא, לאן איצקוביץ', שואל סליחה לבורות, מה זה איצקוביץ', אמרו לו, שם זה מקום שבונים דירות, אתה פושט יד, יש לך 1,000 אכילות ביום, 1,000 ביום, כמה חודשים יש לך חצי קומה, זה המקום שיש שם תפילות בלי סוף, יש אלמנה שנפטרה, מסכנה האלמנה הזאת רבותיי היא כבר אין לה איפה לעלות הגיע לך לזוהר, ליד הרבנים, אף כדורי היא לא מנה כלום, תחזר את השמה לב שפיר יעוד מה עושה כנישה תחזר לב שפירת חזוד, אין ענה תחזר עד שהגיע למחלקה של הזוהר של הבוחרים
ושם היא נתקיעה, אחד אמר, סאמו! היא כפואה. יש חסידים עכשיו עובדים להעלות אותה, והזכרת אותה, זה קשה, זה מלחמה קשה. מה קשה? זה פשוט. למה? כי הבוחר הם עובדים מהבוקר, החסידים רק מתחילים מ-11. אתה עושה בעיה קשה! עד שהפעיה מסתדרת, ואני מנסה. אחרי זה אפשר להתחיל ביישוב הדעת, ברבע ל-12, מודה אני לפניך. אחרי הנסות, לפני הנסות שלי. להעלות את כל הצפיץ. לאן דעלות? לא משנה. תסתכלו מה רבה שם, כמה הוא צועק על זה. מה מלמלך כמה צעק על זה. משיך הלאה. והנה רבי ישראל, איצקוביץ'. הוא הלך לליצת פה, הלך לפגישה, הוא חושב לפגש בפגישה, קיצור, ספר את הכל, איך קוראים לך? בתקה, איך קוראים לך? אני אליקקו. סיים את הפגישה, שאל איפה הוא עץ, פרד ערבית, הוא לא פתח, פרד עם בלטרה, ביצקוביץ', בלטרה. ואז הוא נכנס, הוא רזר אברכצ'יק. מה אני מעריב? רב מזוז נשמע. כתוב שם עשית את זה בלוויה. בטח הוא חייב אוויר לפני השמע ישראל, אני בטוח שבאדם הזה הולך להקל על גבי המזבח, כי אם אני בעל תשובה מתפלל חזק, אז בטח אלה בני תרי, וואו וואו, בטח הוא צריך אוויר למקבעת, וואו, תראה גם מה גדל לו על הראש, איזה תשוב גדל לו, כנראה זה מה-18, הוא נתקע ב-18 שלוש שעות, גדל לו שריגים על בשרו. ולמה המשקפיים כאלה גדולות? הוא חייב לראות שנחצית זה. מי שבריס קיבל. שיר הלאה. ספר את זה לאופדיה, זה מוקלט, ספר את זה לאופדיה. איך הוא להתבש? שומתים. הלאה, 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 הלאה. והנה. לא מסוגע לספר את זה, לא יכול לספר את זה. עכשיו נראים לי מה המוס ואירה. לא מסוגע לספר את זה, מי שהבין לבין. לא מסוגע. שיהיו פה מוקלט, אני לא יכול לספר את זה. וגם אחרי השיעור אל תבוא אליי, כן? לא מספר, די! בקיצור, מה היה שם? אני חוזר לסיפור אצלנו. בקיצור, רבי ישראל, ואז אברי חמוד, חבל הזמן, משקפיים כאלה עגולות וזה, וגם, והוא אומר, הוא אומר, גם אחרי, מה אם? ליי, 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 מה זה אומר, גדיל לי, מה זה אומר, גדיל, גדיל, שמי רב. לא, זה רפואה שלמה. מה נתקע לו שם? גדיל, גדיל, שמי רב. התגדל, בוא נגיד כמוך. התגדל, התקדש, שמי רב, מה, לא בסדר, מה רע בזה? טוב, תמשיך הלאה. ואז הוא רגיל, נאי נא נאי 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 נא נאי נאי נא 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 נאי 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 נא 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 נאי נאי נא נאי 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 נאי
תחתם המינם. זה היה שרוצים להירדם. אין לי זה הצליח. הוא מתחיל כבר. עכשיו, הוא מתחיל, ברוך אתה השם. הוא אומר, רגע, יש עוד, איפה נוקחים מלך העולם? אתה יודע, לא רואים את הכל הרי. זה מיקס. איפה נוקחים מלך העולם? הוא אומר, טוב, בטח הוא בטען בשם השם, בכוונות. הוא יתגיע בבקיה. ואתה שומע, מעריב הערבים. הוא אומר, אבל למה אתה מלך העולם? רבנו, מה נסגר איתך, אחי? רבנו, באמא שלי, רבנו, למה קרה להתפלל? זה לא ככה. הוא אומר, טוב, אולי זה חשוב, אולי מרקיס מרקיס פתאום הוא שומע. אז כדי שהוא מתבלל, הוא שומע, טוב, בואי למה ישראל. לא, בואי למה ישראל, עכשיו הוא שומע, שמע, ישראל. מוי נוי! מה זה שמה שקט? הוא אומר, אה, הבנתי. כנראה כל הכוח שלהם, זה מה שאומר רבנו אריזה, ואהבת. אז הוא רואה שקט. איזה דקה וחצי, הוא אומר, וואי, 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 אני מכין את עצמי לבאהבת. אז שומע, שם אלוקי חמר מארץ. הגיע לצוות 18 כולו בדיכאון, הוא יצא מיצקה ושאמרו, נו, נו, נו צדיק, תגיד לי, איך זה להתפלל עם בני תירה? מה מסכנים, תינוקות שנשבו? סיפרתי זה רמה, זה זו, וואי, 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 זכיתי לעלות חיוך על פניו, הוא לי, תודה, הוא היה כל כך עצוב, מה שקרה, אבל תגיד, זכיתי, אח! שלום, מוריי ורבותיי, אני חוזר. דל אמונה, אין לו שום מכשולים. אומר הרמב"ן, יעקב הלך ללמוד שמה בהשכרות. יעקב הלך גם למואזין. כל היום ציין. אז איך יצחק קלט את יעקב? כי יקרא השם לא גרא לפניי. שואלה עם רמת. רגע, רגע, אם עשית בגדים של עשיו ואם עשית קול של עשיו, אז מה אתה אומר כי יקרא השם לגרא לפניי? מה אתה עושה כאלה דברים? אומר עם רמת, יעקב מוכן ללבוש את הבגדים של עשיו, יעקב מוכן גם לעשות את הקול של עשיו. גם את הקול של עשיו. אבל להגיד אני עשיתי ולא הקודש פורו, זה כפירה. והנה התשובה. הרמב"ן אומר, הוא עשה קול של עשיו, אין פה קושייה, אבל להגיד אני עשיתי ולא הקודש פורו, זה כפירה. ולכן, שהוא אומר, כי יקרא השם יקרא לפניי, אמרנו שרבקה הביאה לך, רבקה הביאה! לא, אצל אדם שהוא בא לאמונה יודע, גם שפלוני הביא לי הכל מהקודש פורו. הוא אומר, גם זה עשי בבית, יש לי עכשיו 200 שקל בכיס שעבדתי עליהם, אני יודע, זה לא מה שהיה לי, זה הקודש פורו החליט, כי ברור לעולם לא ירצה, זה לא יהיה שלי. אז בן, זה לא שקר, כי יקרא השם אלוהים לפניי, הכל אמס! וואי ורבותיי, זה הכוח של בעל אמונה שאף אחד לא יכול לקרוא להם כלום, בכלום. כשרבקה הרגישה כאבים, אמרה אם כן, אומרת תולדות אהרון, אם כן, יש לי צער, יש לי חיסרון באמונה, למה זה אנוכי? אם כן, למה זה? למה כאבים? אנוכי, אנושי, חסר לי באנוכי השם אלוקיך. חסר לי באמונה, אין סתם איסורים. ברגע שיש איסורים, אין אמונה. ברגע שיש אמונה, אין איסורים. זה אדיר ורב. זו עוצמה אדירה, רבותיי, ואי אפשר לעבור את הדור הזה, ואי אפשר לעבור את המהלך של החיים האלה בלי אמונה. אתה לא יכול לנסות להתחיל וכמובן לא לסיים. ברגע שאין לך אמונה, רק על ידי אמונה אפשר להצליח. בלי זה אי אפשר לזוז אפילו מילימטר אחד. ואנחנו נבין טוב. אתם יודעים, יש גמורה. שהכהן שמברך, צריך להיות בשמחה. טובה אם הוא יברך, עומד הגמורה תקרא יברך, טובה אם הוא יברך, עומד הגמורה תקרא יברך, אלא הוא יברך. הביא את זה על אמור בסביבה קוף כפרט, זיו ומלף. ולכן הוא אומר שהכהנים בחוץ לארץ יש כאלה שלא מכירים, ולמה? כי הם לא שונים בשמחה. ארץ העמים יש תומה. בארץ ישראל יש קדושה, בארץ העמים תומה, לכן לא מברכים. מלבד יום הכיפורים, שזה יום שמחה בכלל העבירות בשמיעה הגמורה בתהלית כפתל, ומלבד יום פרשי סעודה טובה, כתוב ברמה, וככה בין המשתם רואה בסימן קוקף רדי. צריכים להיות בשמחה. אומר תם ספר, למה הקודש ברוך הוא העלים מיצחק שעשיו היה רשע? יש הרבה הסברים בזה, המון הסברים. אומר אחד ההסברים,
היא ברגע שיצחק ידע שיש לו בן רשע, הוא יהיה בעצבות. ואם הוא יהיה בעצבות, גם שייתן ברכה, ברכה בעצבות לא פועלת. שאדם בעצבות יש לו חיסרון באמונה. ויש כאן ברכה שצריכה להעמיד את כל עם ישראל. אומר כתב ספר, לכן העלימו מיצחק שעשיו רשע, שיהיה בשמחה. שהברכה תחול על עם ישראל בשמחה. ולתולדות יצחק, אתה רוצה להיות שמח, צוחק, בן אברהם. מי זה אברהם? בעל האמונה. אתה רוצה להיות יצחק, תולדות ללדת יצחק, להיות שמח? אתה חייב להיות בן אברהם, חייב שיהיה לך אמונה. אי אפשר להיות שמח בלי אמונה. רבותיי, אני רוצה להזכיר לכם סיפור שהיה. יש פה הרבה חבר'ה, כל אחד עובר בעניין שלו. קודם כל סיפור שלא יודע אם אתם מכירים אותו. חיים קניאבסקי, רבנו הגדול, שר התורה, כל התורה על כף ידו, כף היד, רב חיים קורא את כל התורה כולה מכף היד שלו. הגיע אליו יהודי אחד, אמר לו כבוד הרב, קניתי דירה בפרדס כץ שלא נדע מסערות. השכן עושה בלגן, שירי שבת, בשבת הוא מקפיד בווליום, הוא מחמיר. קיצור ברב אומר לו, אין לי חיים כבוד הרב. אמר לו רב חיים סבלנות. אמר לו כבוד הרב, הבן אדם הזה בונה ובונה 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 ובונה, הוא לא יעזור מוקדם, זה צריך פה איזה 70 שנה שימותו וזרעו וזרע זרוע עד עולם. אמר לו רב חיים סבלנות, הוא יעלם, תלמד הלכות שבת. רבותיי, בחור שכזה לא הבין, לא הבין. יום אחד הוא מגיע לשם לבית שלו והוא רואה שם שמאי בניין משהו כזה, ואז הוא מדבר והוא הרגיש שהוא לא ראה שבוע שלם את האור הבעייתי. ואז אמר לו השמאי, תגיד רגע, מי גר כאן בעבר? מה זה בעבר? הוא לא גר כאן? אמר לו, לפני שבוע כבר הזיבו אותו. זה משהו היה חייב לעזוב. ואז הוא אומר, אנחנו צריכים להרוס. הוא אומר, שנייה, שנייה, רגע, למה להרוס? אני יכול, אני אמרו, תשמע, זה כונס וזה, קיצור, רבותיי, הלך לשאול אותו, פריים, זה לא היה בדיוק כונס, זה גם הוא היה שליטה, גם היה השתלטות. רבותיי, הבן אדם היה גר קומה שנייה, קיבל את כל הקומה הראשונה בפחות מחצי מחיר של הדירה, רבותיי. שתי דירות, וכל מה שפלש העבריין, יושב האבריחן. זאת אומרת, באמונה, גדול, קטן, עשיר, אני... רבי סי, מי שהסתכל על יעקב אבינו אמר, מסכן זה נבך, זה אברך, מסכן, אי, סיפרתי לכם שדוד שלי פעם אמר לאמא שלי, הוא שמע שאני רוצה להיות אברך, אמר לה, יפה, תיזהרי, אלה אין להם כסף אלה, תיזהרי אלה כל הזמן שלורר, אמר לה, יפה, אני מזהיר אותה, כסף נסיעות לא יהיה לו. והאיש משתאה, מחריש לדעת, היצליח השם דרכו עם לב, ברוך השם, ויגדל האיש, וילך הלוך ונסוע הנגבה, לתת רשע ולקחת מעטפה, ויית וילך, ויש שם העולו, וילך צפונה ויקח עוד מעטפה, וילך למרכז ויקח כמה מעטפות במכה אחת, ויגיע יום אי באייר, יום הקדוש והטהור, ויקח 10 מעטפות, מעטפה אחרי מעטפה, ויגיע חול המועד, מעטפה אחרי מעטפה, ויגיע מצב שאין מקום למעטפות בחליפות, חליפה אחרי חליפה. אני צריך להכיר את בי על הלך המסחר הזה. יום אחד אני מקבל טלפון מדוד. שלום דוד. שלום. מה ליאור, מה נשמע ליאורי? הוא כנראה מסכים. מה נשמע חביבי? לא כנראה, חביבי. ליאורי, מה נשמע חביבי? מה אתה בסדר? סטיבי, מה קורה לך? מה נשמע, אני רואה את המודות שלך בכל הארץ. חותקים גם אני. להכיר את הדוד, אתה יודע, אני לא חותר. ותשמע, אני שאלתי את אבא אם אתה עושה את זה לשם שמיים או לשם קרנפיים. אמרתי, כן, משתדל מאוד לא ללכת ארבע מאות בנטילת ידיים. אמרתי לכם, המרצים אומרים, אל תביאני לדלת עוד בשר ודם. כשאתה מסיים את ההרצאה, לא רוצה להרגיש את הבשר של הגבאי. צריך להגיש את המעטפה, לא רוצה בשר, רוצה מעטפה, לא רוצה להגיש את הבשר. אל תביאני לידי בשר, לוחץ שיהיה מעטפה, לא יהיה בשר. תכוונו בזה, זה עובד.
אומר לי, תזיז לי בכסף, אז בטח נעשה הרבה כסף, כי ראיתי הרבה מודעות. אז אני פשוט זקוק לזה הלוואה של 30,000 דולר. באתי לא יודע, הייתי מביא לך בשמחה, פשוט אני צריך את זה לנסיעות. רבותיי, הבן אדם הזה עבד, הוא כורדי, הוא עבד מאז שנוסדה כורדיה, כורדיסטן, סליחה, דיברתי עכשיו כמו רוסי שהגיע לארץ, בלי שפה נהדר, בלי תקשורת, כי אם אתה נוסע לאומן, אז יש את הרוסי, תקשיבי לי גם, הנה, תקשיבי לי, אני אגש לי בלינה, תקשיבי לי, תקשיבי לי, ישראל, אני אגש לי בלינה, תקשיבי לי, אף אחד לא שומע, הוא כמו תקשיבי לי, תקשיבי לי, תקשיבי לי, תקשיבי לי, מה מרגרינה? מביאה? לא מבינים! תקשיבי לי. דוד נושא מאברך נסיעות? מה פשוט לא? וגדילו הנערים. עשיו רבותיי, אין לו שקל על הנשמה. צוד לי צייד? מן ההפקר, רשי אומר, עשיו אמר מן ההפקר, יהיה הפקר, יהיה, לא יהיה אביך מהגזל. למה צריך לגזול? עשיו? מכבד הורים, עושה כיבוד אביהם ברמה, גם במדבר וגם בשממה, בהר ובשפלה. הוא לא יכול להביא איזה כבש אחד, איזה שלט קטן, ים. הוא לא יכול להביא משהו קטן, איזה תרנגול הרע, איזה בערבור. רבותיי, יעקב, זאת אומרת, נראה פרסת וישלח, וואי וואי, ואין לי שור, וחמור, ושור, ועבד וכיסה, והשליחה להגיד לאדוני, לאמך, לסוכן בעיניך, כך, 400 איש. יש לו 400 איש עם עשיו, ואין לו שקל, אני שומע, מה עושים 400 איש? הוא חייב להם כסף. יעקב רבותיי יושב באוהל, וכל הכסף מגיע אליו. שיעקב סגר וורד, יהיו כל השישי וס. היי רבי ישראל, אם היה לי בת הייתי קונה לו בית, פשוט אין לי בת וגם אין לי בית, זאת אני אמכר. יעקב חביב זורקים עליו שטרות ברחוב, כל מי שבא היה בסבורסה, היה יעקב, כל הספרדים של שעה סבא שיר ענה כבוד מרנה יעקב אבינה עשיר, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, היה לו מקל של אברכים, זה מטריה של הבת שלו מהגן. אתם מכירים את האברכים שמריחה איזה מטריה ורודה קרואקס שסועה, יש אומרים שזה היה של הגננת שלו. בא לך, אין מה לעשות, זה מה צריך לכם בצמצום, הוא יתוריך בתוך הדחק, זה הדחק, אבל למה כזה מטריה? ויגדל האברך, איזה משתפה שלו, אבל זה כל האברכים ככה, כל אחד פתאום נפתח איזה דוד בסייעתא דשמיא של ירושה. רבותיי, יש השגחה פרטית, התפללו על זה, קחו את השם של המשפחה, תראו מי הכי עשיר, תתחילו להתפלל. זה עובד, פתאום הוא עולה. אני רציתי לבנות, בעצם עובד מדרש, עוד קומה. אז רב חיים רבי אמר לי, ליאור, אתה הולך לעירייה, עושה מעטפה, כדי כזה שהוא קרה, פתאום זה גודל! פתאום הקומה קמה, יואו, זה פלא! פלא, גדל! זה הכוח של מעטפה, עירייה. מעטפה בהשגות. איפה הייתי בקיצור? אני מסיים לזה. פתאום יעקב היה עשיר גדול רבי ישראל. כל מי שיש לו קצת שכל בקודקוד יודע שמה שיש לי ואני עובר, שלוש מילים, הכל לפי התוכנית, מה אתה נשבר, מה אתה מתייאש. זו הדרך, ידידי יקר, לכאן הייתי צריך להגיע. לכאן היית צריך להגיע, אתה מדמיין וחושב, הלו צדיק יש לך טעות גדולה, לכאן היית צריך להגיע.
ואם אדם שם לב טיפה, קצת, תסתכל אחורה. ראית את ההוראי? פניי לא יראו, תסתכל אחורה כמה דברים בחיים אמרת את זמן. את זה אני לא עובר. תשמע, את זה אני לא יעבור. תשמע, את זה אני להשיג מעמד. עברת? חזקת? הנה כן, מי אמר שקדימה לא בשבילך? אין דבר כזה נפילה. אין דבר כזה נפילה, כל נפילה זה עלייה. מה שאתה בעולם, ירידות או עליות? תלוי, אתה מסתכל על זה, שאתה למעלה.